אני מבקש להציג את המשתתפים בפאנל, ועוד מעט ניתן גם לכולם אפשרות להציג את עצמם. אז נמצא כאן בועז נול מהתנועה, לירון פוליצר מהירוקים, אורן פסטרנק ממפלגת העבודה, עודד פורר מהליכוד ביתנו, רועי עידן מעלה ירוק, ברק סגל מארץ חדשה וחבר הכנסת יובל צלנר מקדימה. אני מבקש להתחיל בכך שכל אחד יציג את עצמו במשך 2-3 דקות ומה בעצם הביא אותו לפוליטיקה. טוב, קודם כל באמת כל הכבוד שאתם פה ואתם, איזה יופי פה. אני בועז נול, אני בן 35, גר בתל אביב. האמת חזרתי, הרבה שנים לא הייתי בארץ, גרתי בניו יורק 8 שנים, עשיתי שם תואר שני, ואז עבדתי ועשיתי הרבה דברים, וחזרתי לפני 2 בעיקר בשביל זה. זאת אומרת, חזרתי מתוך איזושהי הבנה שזה מה שאני אוהב, וזה מה שאני רוצה, וזה מה שאני צריך, ואני צריך את העשייה הזאת, וצריך את הדבר הזה. ושיש פה כל כך הרבה מה לעשות, ואולי אחד הדברים המיוחדים במדינה הזאת זה שבאמת גם אפשר לעשות אותו. ואני זוכר שחזרתי ישר לתוך המחאה, בדיוק באותו קיץ, ממש אז הגעתי, אחרי המון זמן שלא הייתי בארץ, והייתי כולי כאילו בעננים. זאת אומרת, הייתי מאוהב לגמרי עם אורן וברק וכולם, והיה בלגן, והיה כזה פתאום, ואז המשכנו, ונגמרה המחאה, והמשיך הוואי, ואמרנו איך ממשיכים את זה וזה, והובלנו את מאבק הפריירים, אתם זוכרים, בכל הנושא של שוויון בנטל, שגם תתחיל מאיזה אוהל מסכן שפתחנו, ופתאום אלפי אנשים באים ותומכים, והגענו וביבי מזמין אותי ב-12 בלילה לפגישה, ומבטיח לי הבטחות, ואומר יהיה שוויון בנטל, ויהיה זה ויהיה זה, וראינו שלא יצא מזה כלום. והיה מאוד ברור שבסוף אם אתה רוצה לעשות ואתה באמת רוצה לשנות, הדרך היא הפוליטיקה. והיה תקווה שבאמת אפשר לעשות פה מהלך. שבאמת אפשר לעשות פה מהלך. ואתם תופסים אותי ביום שאני קצת קשה לי עם זה, כי מערכת הבחירות הזאת הייתה יכולה והייתה חייבת אפילו, ואני רוצה לקוות שעדיין לא מאוחר מדי, הייתה אמורה להיות התסיסה הכי גדולה שיכולה להיות פה. והייתה אמורה להיות 5 מהאנשים שיושבים פה על הספסל היו הולכים ביחד כגוש אחד גדול אל מול מה שצומח לנו מול העיניים, שזה חזית מפחידה של קיצוניים בכל מיני תחפושות נורא קולים ומגניבים, אבל של פשוט קיצוניים וסרבנים. ומול זה אני מרגיש שאני חייב לעמוד. אני מוכרח להגיד שבאתי עם המון פאשן ועם המון זה לתוך הפוליטיקה, ואני לא כל כך אוהב את מה שאני רואה, אבל אני כן עדיין מאמין שזה המקום היחיד שבו בסופו של דבר אנחנו יכולים לעשות משהו, והתפקיד שלנו, של כל האנשים פה, ויש פה אנשים מכל המקומות ובכל מיני מקומות בתוך הרשימות, וכל אחד פה לוקח סיכונים אישיים, לוקח הקרבה מאוד אישית להיכנס לעולם הזה, ואני יכול להבטיח לכם שגם נתקל בלא מעט חרא כל היום, אבל בסוף זה רק זה, זה באמת רק זה. טוב, אז בוקר טוב, אני לירון פוליצר, אני בן 28, תושב גבעת שמואל. עד לא מזמן כיהנתי כיושב ראש אגודת הסטודנטים בבר אילן, היה לי גם עבודה מצוינת עם האגודה בחיפה, עושים פה עבודה מצוינת. גם השבוע הזה, בדיוק אצלנו סיימנו שבוע שעבר את שבוע פוליטי. מה שהביא אותי לפוליטיקה זה האמת התקווה שבועז דיבר עליה, ואני עדיין מאמין בה, כי אני הייתי במקומות שאנחנו בעצם, אם זה ברחובות ואם זה גם במקומות שאנחנו הסטודנטים ראינו את ההשפעה, ואני חושב שהבחירות האלה עדיין יהיו נקודת המפנה של החברה הישראלית. אני עדיין חושב שגם אם זה לא נראה היום ביום הבחירות עצמו, הדברים השתנו, ואני חושב דווקא שהגושים הגדולים שדיברת עליהם, הייחודים הגדולים, אני לא כל כך חושב שהם דווקא הפתרון, אני דווקא חושב שאחוזי ההצבעה הגבוהים זה הפתרון, ואני עדיין מאמין בזה, ואני מקווה שמזג האוויר יהיה קצת יותר נעים מהיום ביום הבחירות, למרות שכיוונו את זה לככה שזה לא יהיה כל כך נעים, אבל אני מקווה שיהיה יום יותר יפה וכולכם תצאו להצביע, כי זה בסוף המטרה החשובה, לא משנה למי, העיקר שתבואו להצביע, אחוזי ההצבעה הגבוהים יהיו טובים לדמוקרטיה.
מה שהביא אותי לפוליטיקה זה בעצם המקום שממנו אני בא, אני כבר 6-7 שנים מעורב בעולמות הציבוריים, אם זה באזור המוניציפלי אצלי, אם זה באגודות הסטודנטים, מועצת תלמידים עוד בעבר, צופים וכל המסלול הזה בעצם שמוביל כל הזמן למעורבות הציבורית. אני חושב שאנחנו הצעירים הדרנו את הרגליים שלנו, אם זה ב10-15 שנה האחרונות מכל העולם הציבורי, זה התחיל בערך בדור של בועז, אולי קצת לפני זה, ואני חושב שאנחנו צריכים לחזור למרכז הבמה. אני חושב שהמחאות האחרונות הוכיחו שהצעירים פה כדי להישאר, לא כדי לעזוב, למרות שזאת הסטיגמה. ואני פה כדי להילחם על זה. אני במפלגה של הירוקים, אני נותן יותר את הפן הצעיר, אנחנו עשינו איזשהו חיבור, הירוקים והצעירים, מדברים גם על איכות סביבה, תחבורה ציבורית, פינוי ובינוי, דברים כאלה, אבל גם באמת על נושאים שרלוונטיים אלינו, קידום של תוכניות דיור לצעירים, תמ"א 38, אנחנו בעצם המפלגה היחידה עם תוכנית באמת ישימה, שמחר בבוקר אפשר ליישם אותה ולייצר עשרות ומאות אלפי יחידות דיור בתוך הערים הקיימות, במקום לקחת עוד שטחים פתוחים ולהרוס אותם. ראינו מה קורה בתל אביב עם כל ההצפות, הכל זה תוצאה של היעדר תכנון סביבתי נכון. אנחנו מדברים על סביבה, וזה גם הביטחון שלכם. הביטחון שלכם נוגע מזה שאנחנו צריכים להיות מוכנים לרעידות אדמה, אנחנו צריכים להיות מוכנים להצפות, וכל הדברים האלה זה המצע של הירוקים. אני רוצה להגיד לכולכם תודה לכל מי שהגיע, ותודה למי שמארח אותנו. טוב, בוקר טוב לכל מי שנמצא פה, ובוקר טוב למי שיראה את זה ביוטיוב, כי זה רוב האנשים שיהיו. אני אורן פסטרנק, מפלגת העבודה, בן 28 עוד מעט. השתחררתי לפני 3.5 שנים מקבע, הייתי קצין בשריון. תראו, אני רוצה להתחיל פה, דווקא משהו סיים. אני לא רוצה להגיד תודה לאף אחד שהגיע לפה. אני חושב ואני מסתכל בחוץ, זה בדיוק מה שראש הממשלה שלנו רצה שיהיה. אולם חצי ריק, מזג האוויר סוער כזה, והרדמה טוטלית של מערכת הבחירות. ראינו את זה במחאה, ראינו את זה בכל מקום. יש לנו ראש ממשלה שמעוניין להרדים מערכת בחירות שלמה, מעוניין להרדים דור שלם שיצא החוצה לרחובות, מעוניין להרדים את המאבק הכי ערכי שהיה פה במדינת ישראל אי פעם, והוא מחייך ברגעים האלה. אני מאוד מקווה שביום הבחירות, גם אם יהיה שלג בתל אביב בכמויות של 1.5 מטר, אנשים יבינו שהם יוצאים לקרב, למלחמה, על איך תיראה המדינה. וזו הסיבה העיקרית שאני גם השתחררתי מקבע, זו הסיבה העיקרית שאני השתחררתי מהצבא, בשביל הדברים האלה. אני חושב שאנחנו נמצאים היום בנקודה שהיא כמו תש"ח, היא כמו 1948. הקמנו את המדינה ב-1948, ועכשיו אנחנו צריכים להקים אותה מחדש. אין לנו ברירה אחרת. המדינה הולכת בכיוון, איך ביבי אוהב להראות את הגרפים שלו? ככה. ואם אנחנו, ותכף אני אדבר מאיזה בחינות, מכל הבחינות, מבחינה דמוקרטית, ואנחנו רואים את זה במערכת הבחירות האלה, ורואים את זה בחקיקה האנטי-דמוקרטית של הכנסת הכי נוראית שהייתה, ומבחינה חברתית. האיום הכי גדול היום על מדינת ישראל, כמו שאני רואה אותו, כמו שמפלגת העבודה רואה אותו, זה לא האיום האיראני, וזה לא האיום המצרי, או לא האיום הזה. בדברים האלה צריך לטפל, וצריך לשמור על הגבולות שלנו, וצריך לשמור על זה. אבל הדבר שהכי מאיים עלינו זה הביטחון החברתי, וחברה מבפנים שמתפוררת. אני הצטרפתי לפוליטיקה, התחלתי את כל המעורבות שלי בנוער עבודה, בגיל 15. האמת היא, זה קצת קלישאי, או לא יודע איך להגיד את זה, אבל המסע לפולין, שהייתי בכיתה י"א, גורם לך לשני דברים. יש אנשים שיוצאים משם מאוד אקסטרים ימינה, ויש אנשים שאומרים, שהולכים לכיוון, לא יודע, לכיוון הומני, חברתי, זכויות, זה. אני קיבלתי שם שתי החלטות. א', שאני הולך לעשות שירות משמעותי בצבא, שירות קרבי, כן, כמה שזה נשמע זה, אבל אחרי זה מקדיש, או כבר מעכשיו, מקדיש את עצמי לפעילות חברתית, פעילות פוליטית. והייתי בנוער עבודה, ובסוף הגעתי למסקנה שאני לא רוצה להמשיך לקריירה צבאית בשריון, אלא להשתחרר. והדבר שסופית הניע אותי לעשות את המהלך שבגללו התמודדתי בפריימריז, הייתי גאה להגיד שהייתי מתמודד הכי צעיר במדינת ישראל מכל המפלגות, היה שני דברים שקרו בזמן המחאה. אחד, שהלכנו בקפלן בהפגנת ה-300,000 ב-6 באוגוסט, הייתה לי את הזכות להוביל עם עוד כמה אנשים טור של 50,000 איש, דברים שהלוואי והיינו רואים היום עם מגפון, עוצמה מטורפת, הרגשתי את הכביש רועד, והרגשתי שני דברים. א', זו עוצמה מטורפת של אנשים, של עם שיוצא ולהביע את הזכויות שלו, ש3 שבועות לפני זה אמרו, ציבור הישראלי הוא ציבור של לייקים, ציבור של פייסבוק, לא מי יצא לרחובות, מי זה, ואנחנו היחידים, ברק פה גם, ועוד אנשים, ודפני, וסתיו ויגאל, ועוד אנשים שאמרו, אנחנו מאמינים שאפשר להוציא את האנשים החוצה, ובאותו רגע קיבלנו את התשובה. ואז פנינו ימינה, מאבן גבירו לכיוון קפלן,
ואני אומר, תפנו את האנשים, הייתי צריך את זה, תפנו את המחסומים. ואז צועקים לי, פסטרנק, זה לא מחסומים, זה אנשים. ואני עוד לא קולט. אני אומר, לא, תפנו את המחסומים, זה מפריע. ואז אני נעמד על בטונדה, רואה נחיל אדם אדיר, ובאותו רגע התחושה הכי גדולה שהרגשתי זה הכוח שיש לעם, לחברה, לצאת ולהילחם, כמו שנלחמים בטנקים ובמטוסים, נלחמים על המהות שלנו, על החברה. והדבר שבסוף הניע אותי סופית, לעשות את הכניסה, כי בסוף כל המחאה היא פוליטית. בסוף מי שאומר שזה לא היה פוליטי, מבלבל את השכל. זה מחאה פוליטית, שאתה בא עם אג'נדה כלכלית חברתית, אתה אומר אג'נדה פוליטית, מה שהניע אותי סופית, זה שיצא לי לראות 50 מטר ממני את משה סילמן, זיכרונו לברכה, ב-14 ביולי השנה, לא השנה, 2012 כבר, נשרף מול העיניים, ואת השפל החברתי שמדינת ישראל יכולה להגיע אליו. עכשיו, אפשר, כל הדברים האלה שאני אומר, קצת אפשר להישמע כאילו דברים פסימיים, ממש לא. יש שני סוגים של אנשים, כאלה שרואים את הפסימי ונשארים בבית לקטר, ונשארים מול אולפן שישי בטלוויזיה ויושבים, ויש כאלה שאומרים, בוא פסימי, אבל תראו מה עשינו במהלך כל השנים שלנו, בנינו טנק מרכבה, עשינו לוויינים, מבצעים צבאיים וכל הדברים, עכשיו אפשר לנצל את כל האנרגיות האלה, לשנות פה את הכלכלה, את החברה, את פערי השוויון, את מחירי הדיור, זה שלא יהיה 157 משכורות לקבל דירה, זה ש10 משפחות לא ישלטו פה במדינה בצורה כזאת, זה שלא נחשוב כל פעם שמורידים לנו קצת המחיר בסולולר, אז זה הופך איזה שר לחברתי, זה שלא כל פעם שראש הממשלה יגיד איראן, אז זה יפחיד אותנו, זה שנדע לטפל בבעיות האמיתיות בגליל, בנגב, זה שחיפה לא תהיה פה פריפריה, זה שתהיה רכבת בצורה רצינית במדינה, לא כל מיני שלטים שתולה שר התחבורה ישראל כץ וראש הממשלה שמפארים את עצמם. לצערי היום יש ממשלה שמזלזלת בצעירים ובדור העתיד. ומהאנשים שיושבים פה ומכם, ומאוד אנשים שנמצאים, דור המחאה אני קורא לזה, עוד 10 שנים אני מאמין שיצא ראש ממשלה מהדור הזה. לא יודע מאיזה מפלגה, לא יודע מאיזה קונסטלציה, אבל זה מתחיל עכשיו, וזה הזמן שלנו להיכנס, ולא להיות רק נערי כפיים, כפיים זה מירי רגב, לא? נערי כפיים, או אנשים שתולים פוסטרים ותולים זה. אנחנו צריכים להיות שם בלב ההשפעה, בלב הוועדות בכנסת, להיות אלה ששמים את היד על התקציב, שמעבירים פתאום 6 מיליארד לתקציב הביטחון ב6 דקות. אלה שאומרים, רגע, זה יכול ללכת לפריפריה, זה יכול ללכת לדברים אחרים, זה יכול ללכת לנושא הרווחה, ושיש לנו שר רווחה שאומר את המשפטים כמו, שהוא גם שר תקשורת, שעל זה מתפארים, שאומרים איך, שהוא מדבר על עמותות, ושיש בעיה, אנחנו צריכים להגיד, אדוני, וראש הממשלה, אתה טועה, אתה מבולבל קצת, המדינה צריכה לדאוג לאזרחים שלה. המדינה צריכה, לא שיהיה 42,000 עמותות, או 45,000, אני לא קורא, המדינה צריכה לשים את ה-say שלה, ואת התקציבים, ואת סדרי עדיפויות, כמו שרבין עשה ב-92, כמו שעוד ממשלות ניסו להתחיל את זה, אבל לא הצליחו. וכל הדברים האלה, בסוף אני חשבתי לעצמי איפה, ואני גדלתי במפלגת העבודה, בנוער עבודה, בזמן המחאה, לא הייתי במפלגת העבודה, הרגשתי שאני עושה משהו שהוא חוץ מפלגתי, פוליטי מאוד, אבל חוץ מפלגתי, לטובת כל הזה, והמקום שבו הרגשתי שאני יכול הכי להתבטא בעניין הזה, והמקום שלאורך שנים מייצג את הדבר הזה, זה מפלגת העבודה. ואנחנו רואים אישה כמו שלי יחימוביץ', שגם אפשר להגיד מה שרוצים, וגם לפעמים לא להסכים בכל הדברים, אבל אין מישהי היום במדינת ישראל, שלפני המחאה עוד, ייצגה את האג'נדה החברתית-כלכלית, כולל לחימה על זכויות עובדים, כולל 42 חוקים חברתיים שהעבירה, אין מישהי שמייצגת את העניין הזה בצורה יותר טובה, ולכן החלטתי לחזור למפלגה ולהתמודד שם, וגם הרשימה שיש היום לכנסת מייצגת את הנושאים האלה. עכשיו, שואלים, אני רק אסיים, שואלים, זה 2 דקות? נו, דיברתי על הסיבות שהכניסתי לפוליטיקה. אמרתי את השם. מה אתם רוצים? אורן פסטרנק, ברק סגל, יובל צלנר. מקום לא ריאלי. 5, 19. כן. אגב, בימי מפאי הייתי נכנס לכנסת.
לא משנה, אני קיבלתי החלטה, הנה, אני עליי, אני עוצר, את צודקת, אני לא אדבר על זה, אני עליי רק מחצי משפט. אני בפריימריז האלה, כביכול אני אמנם בתוצאה לא ניצחתי, אבל אני רואה את זה כהצלחה אדירה. כי המהלך שלי היה, למרות כל הסיכויים, ללכת ולהיכנס ללא הערי, להתמודד בפריימריז, שזה דבר לא קל, לא שיבוט של רשימות, כמו חלק מהמפלגות, בפריימריז אמיתיים, שבעצם יש היום 2 מפלגות רק שעושות את זה, בעצם 3 עם הבית היהודי, להתמודד ולהתנסות בדבר הזה. ואני רואה את זה כהתחלה של דרך. התחלה של דרך שבו צריך להתמודד בכל הלבלים, להיות בפאנלים אגב, להעביר את האג'נדה שלך, וזה התחלה, בסוף מתחילים איזה. יש הרבה חברי כנסת שהתמודדו 3 פעמים בפריימריז עד שהם נכנסו, ואחרי זה נהיו שרים. מאוד מאמין בזה, ולכן אני קורא גם לכולם להיכנס כמה שיותר לפוליטיקה, ועדיף מפלגת העבודה. בבקשה. טוב, שלום לכולם. אני עודד פורר, אני עורך דין. אני יושב ראש צעירי ישראל ביתנו, ומקום 43 ברשימה המשותפת, מקום 16 בישראל ביתנו. יש שיגידו שזה ריאלי, יש שיגידו שזה כבר לא ריאלי. אנחנו נדע את התוצאות בסוף, ב-23 בינואר, אבל זה לא העניין. העניין הוא באמת, וזה גם נושא הפאנל פה, צעירים בפוליטיקה. אני מאוד שמח לראות את החבר'ה הצעירים פה, מכל המפלגות אגב. פה בעיקר, כן? לא פחות שם, אבל אני אומר, אני שמח לראות פה את כל החבר'ה הצעירים, ואת הפעילות של חבר'ה צעירים בפוליטיקה, ומאוד מאוד חשוב, וזה גם מתקשר לסיטואציה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, שצעירים בפוליטיקה היו פעילים לא רק לפני בחירות או בזמן בחירות. היום יש המון קמפיינים לעידוד הצבעה, הם חשובים, זה חשוב מאוד ללכת להצביע, אבל הדמוקרטיה לא נגמרת פעם ב4 שנים, 3 שנים או 2, תלוי ביציבות של הממשלה, היא לא נגמרת שם. היא נגמרת לכל אורך הדרך. אני בשנתיים האחרונות הקמתי את הגוף שנקרא צעירי ישראל ביתנו. אחד הדברים שעשינו זה הקמה של ועידה שנקראת ועידת הדורות הבאים, והקמנו ליד כל חבר כנסת, שר וסגן שר, ועדה מייעצת של בין 7 ל10 צעירים, שנפגשים באופן קבוע עם אותו חבר כנסת או שר, ומגבשים יחד את הנושאים שחשובים לצעירים, שמים אותם על סדר היום, לפי הנושאים שבהם עוסק אותו נציג שלנו, והנושאים האלה מועלים. אני יכול להגיד לכם שיש 2 הצעות חקיקה שהוגשו בעקבות עבודה של חבר'ה צעירים שלנו. אנחנו הגשנו בג"ץ נגד השר אריאל אטיאס בנושא קריטריונים לדיור בר השגה. אנחנו לקחנו חלק בגיבוש התוכנית של ישראל ביתנו, התוכנית שהייתה בעקבות המחאה החברתית, לקחנו שם חלק מאוד מאוד פעיל, וזה לאורך הקדנציה, לא רק בהליכה לבחירות. אלה נושאים שהם מאוד מאוד קריטיים. והנושא שמבחינתי הוא אחד הנושאים החשובים, והנושא שבועז פתח בו, זה הנושא של שוויון בנטל. הנושא הזה הוא נושא שמלווה את המדינה. אני שירתתי בשירות הצבאי שלי לפני 17 שנה, התגייסתי, אני גם בן 35, את השירות שלי עשיתי בחיל הים, אני בוגר קורס חובלים, 3 שנים קבע. אותי גם אז זה נורא הרגיז שרק אני מתגייס ויש אחרים שלא מתגייסים. זה משהו שמלווה אותנו פה עשרות שנים. והסיבה שהנושאים האלה לא נפתרו, היא בדיוק בגלל נושא נוסף שנקרא שיטת הממשל והסחטנות הקואליציונית. ישראל ביתנו עשתה מהלך שהוא נגד ההליך הבחירות הנכון שלה, נגד הדבר האלקטורלי שלה. אנחנו באותו יום של איחוד הרשימות, היה אמור להתפרסם סקר בניסים משאל שנתן לנו 17 מנדטים. היום יש לנו 15 מנדטים, היינו אמורים לקבל 17 מנדטים. ועדיין היינו אמורים, והחלטנו ללכת לאיחוד הזה מתוך הבנה אחת בסיסית ברורה. והבנו אותה בכנסת הזו אחרי שהעלינו להצבעה את חוק שירות לכולם. אני לא יודע אם אתם יודעים, אנחנו הגשנו את החוק הזה, למרות שאמרו לנו יפטרו אתכם, יוציאו אתכם מהקואליציה, הגשנו את החוק הזה, העלינו אותו להצבעה, תמכו בו רק 15 חברי הכנסת של ישראל ביתנו, ועוד 4, לא נתת לי לסיים, ועוד 4 אני אקרא לזה פליטי קדימה, אני לא זוכר אם אתה היית בתוכם. אני לא פליט קדימה, אני חבר, אוקיי. ויואל חסון, כמה צדיקים, באמת אני אומר, צדיקים. והייתה הזדמנות לכל מי שיושב פה, למעט יובל, באמת, שאף אחד לא יכול להגיד למה לא תמכנו בחוק הזה. סליחה רגע, שנייה רגע. עוד רגע תהיה הזדמנות לתגובות. בסיום הסבב ניתן אפשרות לתגובות על כל הדברים. בסיום הסבב ניתן אפשרות. היכולת של לעשות שוויון בנטל בסוף תהיה תלויה באיזה ממשלה תקום פה. אם תהיה פה ממשלה שתצטרך למכור, מה שנקרא, במשא ומתן הקואליציוני, ויושב ראש מפלגת העבודה כבר עושה את המשא ומתן הקואליציוני עם המפלגות החרדיות, היא גם הודיעה שהיא נגד גיוס חרדים לצבא. וחבר'ה, בואו,
תכבדו אחד את השני, זה יהיה הרבה יותר נחמד לכולנו. ועל זה מתקיימות הבחירות האלה, כי מספרים לנו, כן, ביבי כבר יהיה ראש ממשלה, ועכשיו רק צריך, מה שנקרא, אלה רוצים לחשק אותנו משמאל, אלה רוצים לחשק אותנו מימין. לא, כל המהלך של האיחוד היה כדי שתהיה פה מפלגה שברור, שהיא המפלגה שמרכיבה את הקואליציה מעמדה של כוח ברמת המשא ומתן הקואליציוני, והיא תוכל לקבוע את תנאי הסף לכניסה לקואליציה. עכשיו, מה יקרה אם אנחנו נרד מאיזשהו רף מנדטים יותר נמוך? מה שיקרה זה שלי יחימוביץ' תתחיל לנהל את המשא ומתן שלה עם אריה דרעי. כבר בשבת האחרונה התפרסמו בעיתונים החרדים מאמרי מערכת שקוראים לגוש החרדי לעשות הסכמים קואליציוניים עם גוש השמאל, ואנחנו נמצא את עצמנו שוב במקח וממכר. אם אנחנו רוצים, ואנחנו מבינים שכנראה בנימין נתניהו הולך להיות ראש הממשלה, אנחנו רוצים אותו ראש ממשלה שלא עסוק כל היום בשרידות קואליציונית, אלא שיש לו קואליציה רחבה שיכולה להעביר את הנושאים האלה. את זה נצליח לעשות אם יהיו לנו 43 מנדטים, אז גם אני בכנסת, אבל גם אם יהיו לנו 45 מנדטים, שזאת הייתה הציפייה, אני מקווה עדיין שהיא תתממש, משם נוכל להרכיב קואליציה שתוכל לטפל בנושאים שאף אחד אחר לא טיפל בהם עד היום. תודה. שלום, צהריים טובים. שמי ברק סגל, מספר 5 ברשימה של ארץ חדשה. דבר ראשון, אני חייב להגיד מילה טובה. אני את שתי התארים שלי עושה באוניברסיטת תל אביב. אני לא חושב, אני רוצה להאמין שיש לכם מושג מה זה ללמוד באוניברסיטה הזאת. זה פשוט מדהים מה שקורה פה בחוץ. צלם את זה יותר יפה מאשר לצלם אותנו, תאמין לי. וגם, מכיוון שזה פאנל של צעירים, אז כולי ציפייה, תקווה וידיעה שדווקא אנחנו נעשה פה פאנל מעורר השראה, בניגוד לפאנלים אחרים ששם יש רעל והרס וירידות ומה לא. אצלנו אני בטוח שנוכל לעשות את זה קצת יותר, איזושהי ציפייה לבאות. למה נכנסתי לפוליטיקה? אני מודה שיש לי, עדיין אני חווה איזשהו דיסוננס מסוים על מה שאני עושה כנראה, כי אני לא מרגיש שאני בפוליטיקה. התהליך שלי מתחיל בערך לפני שנתיים. באותה תקופה אני גם בתואר הראשון וגם מלמד נוער משירות מבחן וכדומה. והתחושה שלי ושל המון חברים שלי, למעשה אני חושב של דור שלם, כי זה הוכח אחרי זה גם בקיץ, היא שיש לנו איזשהו ניתוק מסוים מבחינה ערכית של מה שקורה בחוץ. אני אדבר רק על עצמי. יש איזושהי תחושה שאני לא מרגיש שאני יכול לסמוך על מי שמנהיג אותנו, וזה לא קשור כבר לימין ושמאל הפך להיות. זה לא, אני לא חושב שזה פייר להאשים רק את נתניהו, באמת שלא, כי זה לא רק הוא. זה איזושהי תקופה מסוימת, זה תהליך ממושך, תודעתי, שגורם לי להרגיש שמבחינה ערכית אני לא מבין המדינה הזאת מתקדמת, אחרי כל מה שלימדו אותי בבית ספר, על ערכים ומנהיגות ומנהיגים, והאתוס הציוני והאתוס הישראלי. מבחינה כלכלית אני מתחיל לבדוק ולברר, ואני מרגיש שאנחנו בהתפוררות איומה, הן מבחינת הריכוזיות והן מבחינת הפערים שמתרחבים, מבחינה תרבותית. אני חושב שאנחנו באיזשהו ניוון מסוים, תחושת דכדוך וייאוש עמוקה, שאני בהתחלה הייתי בטוח שזה רק אני, ואז שמתי לב שהרבה מאוד אנשים בחתך גיל שלי חווים אותה. וכמו יש לי כמה קודים שאני משתמש בהם כשאני מלמד, אז אחד מהם היה, אם מפריע לך משהו, קום ותעשה מעשה. שזה קוד מאוד חשוב, במיוחד לכאלה שתחושת מסוגלות נמוכה אצלהם, שהם תמיד לימדו אותם שהם לא יכולים לעשות, כי אין סיכוי ואין למה ולא יצליח ועזוב וככה החיים וזה מכתוב. אז התחלתי לחשוב בתוכי איך אני מנסה להתחיל להילחם בריכוזיות, שזה מילה נרדפת הייתה בו מבחינתי להון שלטון, כי בתוך הריכוזיות הזו היא לא רק שיטה כלכלית חברתית, כי נכנסו בוואקום האלה כל מיני בעלי הון, והם התחילו להשתלט גם על המשאבים שלנו וגם על כל הדרך שבה אנחנו מתנהלים. חודש לפני שמתחיל 14 ליולי, אני מדי פעם עובר על זה מחדש בשביל להיזכר מי אני ומה אני. אני כותב איזשהו פוסט מאוד ארוך אצלי שנקרא דור המשבר הציוני. זה פחות או יותר מגדיר את מה שאני. אני מרגיש שאני חלק מדור שהוא ממש חש משבר וסלידה עם מה שקורה פה, ואני לא חושב שיש לנו ברירה אחרת. אז כשאתה נכנס לפוליטיקה, הפוליטיקה זה כלי, הוא לא הכלי היחידי אבל. יש גם כלי שנקרא כוח אזרחי שעובד מבחוץ, הם אמורים להיות כוחות משולבים. ורק ככה זה יכול להצליח, כי אנחנו מתחילים לתלות את כל יהבנו רק על מי שנמצא בכנסת. אנחנו מצביעים, הולכים הביתה, מצפים שיהיה טוב. וכשהם רואים את הניתוק הזה, אז הם מרגישים שהכל בסדר. אם אנחנו כאזרחים גם נבהיר להם שאנחנו צופים בהם, אם מבחינת שקיפות או שיתוף ציבור, העובדה שיש באמת כלים ביקורתיים של מבקר המדינה שיכול לנשוך אותם באמת אבל, או עיתונות שאמורה לבקר ולנשוך אותם באמת,
אז אולי התחושה שלהם תהיה שמישהו באמת מסתכל עליהם, ואולי הם יבינו שהם באמת אמורים לפעול עבורנו. אני יוצא לרוטשילד, כמו הרבה אנשים פה, אחרי זה מקים תנועה הלא נחמדים, שאמורה לדאוג לצמצום פערים. זהו, הרבה פעמים אני אגיד מה קורה יום אחרי הבחירות, כי הרבה שואלים, אוקיי, מה יהיה לארץ חדשה יום אחרי הבחירות? ביום אחרי הבחירות לא הולך להשתנות כלום. אנחנו עדיין נשאר באותו מצב. יכול להיות שאני אמשיך לפעול מתוך הכנסת, יכול להיות שאני אמשיך לפעול מחוץ לכנסת. אבל אני יודע שאני ועוד המון אנשים, אני מניח שגם חלקכם אחרת לא היה מספיק אכפת לכם לבוא לפה, דורשים שינוי. לא השינוי של המפלגה הקודמת, אלא שינוי אמיתי, באורח חיים. וזה באמת לא עניין של ימין ושמאל גם. כי אם היו מנהיגים ראויים בצד הימני והשמאלי של המפה, אני לא הייתי פה. אני יודע שהייתי נותן להם את המפתחות שהם יעשו את זה. ומכיוון שזה לא קיים, אז אני מרגיש שאני חייב לעשות את זה, כי אין לי ברירה ואין לי עתיד אחר כנראה. כי אני כן רוצה לגור פה, אני אמשיך להילחם על לגור פה, למרות שיש לי חברים שבייאוש אומרים לי אני עוזב, ובמקום לכעוס עליהם אני אומר להם אין בעיה, מי שפה ימשיך להילחם, וכשתהיה פה קרקע מוצקה, ראויה עבורכם, תחזרו, כי כולנו, רובנו, 99% מאיתנו, אין לנו מקום אחר, ואנחנו נמשיך להישאר פה. אז זו הסיבה שאני בכל העניין הזה של פאנלים. תודה ברק. לי קוראים רועי עידן, מקום 8 ומנהל הקמפיין של עלי ירוק, הרשימה הליברלית. אני פעיל פוליטית די הרבה זמן, הייתי חבר ופעיל בשינוי בזמנו, ועד לפני חודש וחצי הייתי חבר ופעיל בליכוד, הייתי ממקימי הפורום הליברלי בליכוד והליכודניקים החדשים, וככה עכשיו, והייתי במטה של מיקי איתן בפריימריז, וככה אחרי הפריימריז ואחרי כל מיני דברים שקרו שם בליכוד, שהבנו סופית שהמפלגה הזאת היא לא מפלגה ליברלית בשום צורה, קמה איזושהי אופציה לחבור לעלי ירוק, שתמיד היינו משתפים איתם פעולה בתחום של לגליזציה של קנאביס, שזה משהו שאנחנו תמכנו בו תמיד, והצטרפנו אליהם עם חברים מהתנועה הליברלית החדשה, ורצים איתם איזושהי אג'נדה ליברלית רחבה. אנחנו עושים את זה מסיבה מאוד מאוד פשוטה. אני גם הייתי במחאת הקיץ לרוב, והליכודניקים החדשים והדברים האלה, זה איזושהי תנועה של התפקדות שצמחה כתוצאה מזה. אבל לנו יש איזשהו פתרון אחר, אנחנו מסכימים לגמרי עם מה, שחיתות, הון שלטון, ריכוזיות, כל הדברים האלה. לנו יש פתרון שהוא פתרון טיפה אחר, שאף מפלגה אחרת לא מציעה, והוא כמעט ולא קיים בשיח הציבורי. זה הפתרון הליברלי לדברים, שזה אומר לדרוש מהממשלה להתערב פחות, להיות פחות מעורבת בכלכלה, פחות מקושרת לבעלי הון, פחות מבצעת, יותר מפקחת, ושתהיה פחות מעורבת בחיים שלנו, אולי זה הדבר שהכי חשוב, פחות מעורבת במעמד האישי שלנו, פחות מעורבת בכיס שלנו, פחות מעורבת באופן כללי. כי אנחנו לא מאמינים שהכסף הזה, שכולם רוצים לגבות יותר ויותר מיסים, ולקבל יותר ויותר כוח להתערב בחיים שלנו, וכל מפלגה תבטיח לכם שהחזון שלה הוא החזון הנכון. הם יודעים מה לעשות עם הכסף שלכם כדי שיהיה פה טוב, ויהיה פה שוויון, ויהיה פה צדק חברתי. אנחנו אומרים, לאף אחד אין מושג, ואף אחד לא יכול לנהל את הדבר הזה. אנחנו מעדיפים שכמה שיותר מהכוח הזה, וכמה שיותר מהכסף הזה, יישאר אצל האזרח, והאזרח יוכל להחליט, והאזרח יחליט איזה שירותים הוא צורך, ואיזה שירותים הוא לא צורך, והאזרח יחליט אם הוא רוצה לעשן קנאביס או לא לעשן קנאביס, וכן הלאה וכן הלאה בכל תחומי החיים. וזה איזושהי גישה שלא קיימת בכלל בשיח הציבורי ובשיח הפוליטי בישראל, ואנחנו החלטנו לרוץ לכנסת כדי לקדם את הדבר הזה. יש לנו תוכנית כלכלית סדורה של הנושא הזה, שמי שאחראי על הצוות שכתב אותו זה פרופסור עומר מואב, שהיה היועץ הבכיר של יובל שטייניץ. אנחנו רוצים עם מצע ליברלי, מוחלט ורציני, ואנחנו רוצים להציג את האופציה הזאת בפני הציבור, ולהעלות את הדבר הזה לשיח, כי גם זה פתרון. ובנושא, למשל, בנושא השירות שכולם עכשיו מדברים על שירות וצריך לגייס את החרדים, ואז אחד אומר, לא, אבל גם את הערבים. אנחנו אומרים משהו אחר לגמרי. ישבו כבר ועדות בן בסט ושפר, וקבעו שהצבא מגייס הרבה יותר מדי אנשים כבר היום שהוא לא רוצה להחזיק אצלו, ואת השירות צריך לקצר. מי שלא רוצה להתגייס, הצבא יכול שיהיה לו את הזכות לשחרר אותו, שהצבא ישלם משכורת לחיילים בצורה נורמלית, ואני מדבר פה, אני קצין קרבי במילואים, זה לא מאיזה אג'נדה של השתמשות אישית. ואין
הצבא לא צריך עכשיו עוד 10,000 משגיחי כשרות חרדים. זה לא, בוא נהיה כנים. והנושא הזה של השירות לאומי, אנחנו מכירים את הנושא הזה של מנהלת השירות לאומי, זה כמו להקים עוד צה"ל. בוא נתעסק לבדוק מה קורה עם הכסף שלנו שם במשרד הביטחון ובצה"ל היום, לפני שאנחנו מקימים עוד דבר כזה, שרק יעלה לנו יותר. זהו בגדול. טוב, אני חייב להגיד שהנאיביות שלך נורא נחמדה בתור מי שהקים את מנהלת השירות הלאומי האזרחי. אבל זה לא העניין, וברשותכם נגיב. אבל אולי הנאיביות זה חלק מהסיבה שאנחנו פה. לא, זה לא חובה. תראו, לפני שנתיים הרבה אנשים יצאו לרוטשילד. אני לפני קצת, כבר קרוב לשנה, החלטתי לעזוב משרה מאוד נחשקת וטובה, לעזוב את מה שנקרא החיים הטובים, לעלות לירושלים, לשרת אתכם בכנסת ולהיות חבר כנסת. עשיתי את זה מסיבה מאוד פשוטה, שהמפלגות שהחברים שלי פה מייצגים אותם, וכפי שאתם רואים, רובם נדחקו למקומות לא ריאליים, מדברות מעל הראש שלנו, ואף אחת לא באמת מתעסקת איתנו, הצעירים, ומה שמעניין אותנו, ושיכול לקדם אותנו וייתן לנו את הסטארט האמיתי. אני חבר כנסת מטעם קדימה, מספר 6 ברשימת קדימה לכנסת, מי שלא מכיר. תראו, כשאני באתי לקדימה, אני חשבתי שאני רוצה לקדם 5 נושאים שמדברים אלינו ולא מעלינו. כי בסופו של דבר, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לחיות טוב יותר, אנחנו רוצים לחיות, אנחנו רוצים לגור, אנחנו רוצים לנסוע, אנחנו רוצים ללמוד, אנחנו רוצים להגיע בפחות. מצד שני, אנחנו רוצים לעבוד, אנחנו רוצים להרוויח, אנחנו רוצים להצליח, להתקדם ולחיות יותר. ואיך אנחנו משיגים את זה? הנאיביות מאוד נחמדה, אני שמעתי את חבר טוב שלי, עורך דין פורר, מדבר על שוויון בנטל. אז אני שמתי 5 נקודות שאני רוצה לקדם, וברשותכם אני אתחיל עם הסוגיה של שוויון בנטל. ב7 במאי, קדימה ואני הצטרפנו לקואליציה על מנת לגבש קואליציה של 94 חברי כנסת, של סדר יומה 4 נושאים. הראשון, ואני לא אמנה את כל 4 עכשיו, הראשון, מבחינתי לפחות חשוב ביותר, היה קידום השוויון בנטל, כלומר להביא למצב שכל צעיר וצעירה נושאים בנטל, בין אם זה בגולני, בין אם זה בסיירת צנחנים כמוני, בין אם זה בבית החולים בנהריה, כן, שירות אזרחי בבית חולים נהריה, ובין אם זה בקריה ואפילו משגיח כשרות, אבל שכולם יישאו בנטל. אני מזכיר לכם שב-1 באוגוסט פג תוקפו של חוק טל, לזכותו של בועז יאמר שהוא בין הגורמים שהצליחו להביא לביטול חוק טל. היה לנו ויכוחים מרים לפני הרבה שנים האם חוק טוב או לא. אני יכול להגיד היום שבמובנים מסוימים בועז צדק. ואמרנו, 10 שנים מותר להתפקח, מותר להכות על חטא. זה לא להכות על חטא, כי בסוף חוק טל נפל בגלל משרד האוצר, אבל לא נפתח את זה עכשיו. ובוא אחר כך נדבר על ההתנגדות של אביגדור ליברמן, אם תרצה. ומה שאנחנו אמרנו לבנימין נתניהו, יש 1.5 חודשים עד שיפוג תוקפו של חוק טל, יש לך הזדמנות היסטורית עם קואליציה רחבה, אתה לא צריך להיכנע לאף תכתיב של מפלגה סקטוריאלית, בוא נייצג, אתה ואנחנו, כמעט 60 חברי כנסת ביחד, את הציבור ששלח אותנו לכנסת, נשנה את אותו עוול היסטורי, שכן התחיל אותו בן גוריון, שגם אני מעריץ אותו, אבל כל אחד עושה טעויות, אפרופו טעויות, ונקדם את אותה טעות, נביא למצב שכולם נושאים בנטל, ועל תהליך הדרגתי דרך אגב, 5 שנים, לא אמרנו מחר בבוקר נגייס את כולם, לא נשלח את כולם פה לבתי המעצר, כי ברור לנו שהחרדים לא יתגייסו מיידית, ושמנו עקרונות מאוד ברורים, וזה נפל. ביבי פיזר את ועדת פלסנר, הוא לא הסכים ללכת למהלך, הוא לא הסכים להראות את אותה מנהיגות שאני מצפה ממנהיג חזק, ופרק למעשה את הקואליציה, כי אנחנו אמרנו דבר מאוד פשוט, אנשים קוראים לזה זגזוג, אני קורא לזה אידיאולוגיה, אני לא אשב בממשלה שלא מוכנה בתנאים כאלה לקדם את הנושא שבעיניי הוא הכי אקוטי והמהותי כרגע על סדר היום, וזה לא משנה אם סדר היום נקבע על ידי בג"ץ או נקבע על ידי איווט ליברמן. אני באתי לאיווט ליברמן ולאנשי ישראל ביתנו, שבוע לפני היציאה שלנו מהקואליציה, כאשר הם הציעו את אותה הצעת חוק שאומרת גיוס לכולם, שכמו שאמרת נכון אני תמכתי בה, ואמרתי תראו, לפעמים האויב של הטוב הוא מצוין. גם אני רוצה לגייס את כולם כולל הציבור הערבי. אבל זה בלתי אפשרי כרגע. אנחנו לא מצליחים להעביר את זה קואליציונית. אם ישראל ביתנו וקדימה יחליטו שהם הולכים על מהלך של כרגע
קידום המלצות ועדת פלסנר בנושא גיוס החרדים, ונקבע לוח זמנים קשיח, שבו נאמץ את מסקנות ועדת עברי, שאני הייתי חבר בה, וועדות אחרות, כדי לגייס גם ערבים. אז ייקח עוד חצי שנה, נפתור גם את סוגיית הערבים, נעשה את זה בשיתוף פעולה, נוכל עכשיו לפתור את בעיית גיוס החרדים. ישראל ביתנו לא הסכימה למהלך הזה, היא רצתה הכל או לא כלום. זו בדיוק הנאיביות, זו בדיוק הבעיה של החברה הישראלית. אנחנו מנסים להשיג הכל, במקום להבין שחברה זה תהליכים תוספתיים, אינקרמנטליים, עקב בצד אגודל. אני מרשה לעצמי פה באוניברסיטה להשתמש בביטויים, כי אני מניח שהסטודנטים מכירים ומבינים את זה. לא, אינקרמנטליים, אם מישהו פה בפאנל צריך תרגום אני אשמח. אבל אני חושב שזה בדיוק ההבנה והניסיון שאנשים כמוני, כמו שאול מופז, כמו סגן ראש השב"כ לשעבר ישראל חסון, כמו יוחנן פלסנר, כמו מנכ"לית משרד החינוך לשעבר רונית תירוש, כמו מפקד סיירת מנכ"ל לשעבר דורון אביטל, מביאים כסיירת קדימה לכנסת, ולכן החשיבות שאנחנו נוביל את התהליכים האלה בכנסת, כי אנחנו אנשים שגם יש לנו את הניסיון לעשות את זה, אנחנו לא פגוש את העיתונות, אין פה יציג של יש עתיד שיסנגר, אנחנו פגוש את המציאות, אנחנו מכירים אותה, אנחנו יודעים איך להוביל את זה, אנחנו לא מספיק נאיבים להבין שכשאם ראש הממשלה מדבר היום על שוויון בנטל, ושמעתי אותו מדבר על זה לפני שבועיים, הוא גם באמת מתכוון. אנחנו יודעים שהוא לא באמת מתכוון, כי אין לו שום כוונה לשנות את הברית ההיסטורית שלו עם החרדים לטובתנו. עכשיו, כמו שאמרתי, יש 5 נקודות שאני רוצה לקדם. אחת זה השוויון בנטל, שבין היתר בתוכה גלום גם העלאת שכר החיילים והשוואת שכר החיילים לאברכים. אתה לא קטעת אף אחד, אתה לא תקטע אותי, בטח לא אותי. יש הטבות לחיילים משוחררים, כמו פטור ממע"מ על דירה ראשונה, כמו העדפה בקבלה לשירות הציבורי, ודברים נוספים שאני מזמין אתכם לקרוא במצע שצעירי קדימה שהוא אצלי בפייסבוק, בדף הפייסבוק שלי. אבל כמו שאמרתי, יש עוד 4 נקודות ואני רוצה להדגיש אותן. אחד זה נושא של איכות הסביבה, כי באמת זה העתיד של כולנו. הנושא השני זה השכלה הגבוהה, כי כולנו מבינים שבלי השכלה גבוהה אין שום אפשרות להצליח בחיים. הנושא השלישי זה קשור ליוקר המחיה, זה נקרא משפחה צעירה עובדת, כי מבחינתנו כאשר אנחנו צריכים לייצר את התנאים הכלכליים על מנת ששני בני הזוג יוכלו לצאת לעבוד, מי שיודע או לא יודע, היום יותר משתלם למשפחה צעירה שאחד מבני הזוג יישאר בבית ויגדל את הילדים, מאשר להעסיק מטפלת או לשלוח את הילדים לפעוטון או לצהרון ולקייטנות, וזה מצב אבסורדי, בלתי נסבל. אנחנו צריכים לעודד את העבודה בישראל. והסוגיה הרביעית שאני גם בה, אני טיפה רוצה להתעכב, כי גם בה טיפה נגענו, זה נושא הדיור. תראו, הרבה מפלגות, אותן מפלגות פגוש את העיתונות, וגם חלק מהחברים שלי פה בפאנל נגעו בנושא הדיור, שהם רוצים להוריד את מחירי הדיור. בואו אני אגלה לכם איזשהו סוד. במדינת ישראל, 70% מהתושבים, מהאזרחים, הם בעלי הדירות של עצמם. במדינת ישראל קרוב ל250 טריליון שקל במשכנתאות. אתם יודעים מה יקרה אם יורידו פה את מחירי הדיור? זה לא שאנחנו לא נוכל לקנות דירה, אנחנו לא נוכל לקנות גביע קוטג', תהיה פה קטסטרופה כלכלית. אז זאת אותה סיסמאות שמפריחים, אנשים סתם מפריחים, כי אין להם שום מושג איך באמת לעשות את זה, בלי להוביל את ישראל לקטסטרופה כלכלית סטייל ארצות הברית. אז בואו נדבר מה כן צריך לעשות, כי גם צריך קצת ניסיון, יצירתיות ואומץ לדעת מה כן לעשות. ויש פתרונות. זה שלא צריך להוריד את מחירי הדיור, זה שאי אפשר להוריד את מחירי הדיור, צריך, אבל אי אפשר, זה לא אומר שאין פתרונות. דרך אגב, עוד איזושהי אמירה, כשאומרים להוריד את מחירי הדיור ואנחנו הצעירים נוכל לקנות דירה, מה זה אומר לקנות דירה? בואו נגיד שדירה תעלה 1,000,000 שקל ולא 1,500,000 או 2 כמו שהיא עולה היום בתל אביב. ב1,000,000 שקל זה אומר שאנחנו צריכים להביא מהבית הון עצמי של 300,000 שקל, לכולנו הרי יש את זה בראש כרגע, נכון? ואחר כך עוד לקחת משכנתה על 700,000 שקל. חברים, אתם מכירים את המשל על הצו? בואו אולי אתם תגידו לי. הצו, יש לו בית על הגב, והוא איתי, נכון? הוא איתי כי יש לו בית על הגב, או בגלל שהוא איתי יש לו בית על הגב? תבינו, האם האיטיות שלו נובעת בגלל הבית שהוא סוחב, או בגלל שהוא סוחב? אתם מבינים? מה את השאלה? לא הבנו, אני אסביר לכם עוד פעם. האם הצו איתי כי הוא סוחב את הבית על הגב, או יש לו בית על הגב בגלל שהוא איתי? לא הבנת. טוב, בצורה אינקרמנטלית אני אסביר לכם. הצו הוא איתי, נכון? יש לו בית כאמצעי הגנה. האם הוא איתי כי יש לו בית וזה מעכב אותו, או בגלל שהוא איתי, הטבע נתן לו בית כדי שיוכל להסתתר? עכשיו בואו נגיד לכם, זה לא משנה מה התשובה.
כי אסטרטגיית ההגנה של הצו היא טיפשית בכל מקרה. כולנו יודעים שאם בעל חיים רוצה לטרוף את הצו, כל מה שהוא עושה זה הופך אותו ובאותו רגע הוא כבר לא מוגן. מה אני רוצה להגיד בנמשל? אנחנו הצעירים שגם ככה, אנחנו בקושי סוגרים את החודש. גם ככה אנחנו כל היום באודישנים, במבחנים, צריכים להתקבל לאוניברסיטה, צריכים למצוא חברה, יותר גרוע אחר כך להתחבב בעיניים של האמא של החברה, ולהמשיך ולמצוא עבודה, ולהתקבל על הבוס, ולהתקדם ולהצליח, וזה גם ככה מאוד קשה. אנחנו צריכים לסחוב על הגב 700,000 שקל משכנתה, מאיפה נשלם את הכסף הזה? אז הפתרון זה לא להוזיל את מחירי הדיור, כי אנחנו לא יכולים לעמוד. הפתרון זה להציע דיור אמיתי, בהישג יד, לכולנו, שנוכל לגור בכבוד. איך עושים את זה? פשוט. לוקחים קרקעות שמיועדות לשטחי ציבור, כמו בתי ספר, כמו גני ילדים, כמו בתי כנסת, זה מאוד חשוב בתי כנסת, אני לא מזלזל, אבל בטח תסכימו איתי שאם מעל בית הכנסת יקימו מגדל של 30 קומות, ובו דירות של 40-50 מטר להשכרה לצעירים, דירות חדשות, יפות, יוקרתיות, במחירים של 2,000 שקל לחודש, עדיין יוכלו אנשים בבית כנסת לעבוד את האלוהים בצורה חופשית. זה לא ימנע מהם לדבר עם אלוהים, למרות שיש מעליהם 30 קומות של צעירים שיגורו. אתם יודעים כמה זה עולה? 0. זה לא עולה כסף. זה דורש ששר השיכון, שנכון שהוא מש"ס, אבל הוא היה תחת ראש ממשלה מהליכוד, שהוא עדיין הבוס, יחליט שהוא עובד גם עבורנו. והוא לא קובע קריטריון של ותק בנישואים כדי לקבל הטבות. אתם יודעים מה זה קריטריון ותק נישואים? הם ניסו להעביר כסף, לא בסדר, אתה יודע, כמו שאמרתי, אפשר עם זה לסיים, בבקשה. אז אני מדבר על הצעירים, לא על עצמי. אם אתה יכול רק עם זה לסיים, אז אני אגיע בזה ואני אסיים. כאשר שר השיכון התבקש לעשות דיור בהישג יד או בר השגה, הוא אמר, איך אני דואג להעביר את אותן דירות לאברכים? אז הוא אמר, אחד הקריטריונים יהיה שיכול לתת 70 נקודות, זה כמה שנים אתה נשוי. זה אומר שבחור, בחורה, בני 28, שזה הממוצע של גיל הנישואים בישראל, חלקנו אפילו התחתנו אחרי, אני התחתנתי בגיל 34, הוא בממוצע, הוא 28, לא החילוני הכללי. הוא יהיה לו ותק בנישואים של שנה, כשהוא יבוא לקנות דירה, יהיה לו 10 נקודות. הוא שירת בצבא, יהיה לו עוד 15 נקודות, יהיה לו 25 נקודות. יבוא האברך שלו שירת בצבא, התחתן בגיל 18, הוא כבר 10 שנים נשוי, יהיה לו 70 נקודות. כלומר, לאברך 70 נקודות, זה שלא תרם למדינה ורק קיבל כספים, ולנו כששירתנו יהיה 15 עד 25 נקודות. זה שוויון. אז בואו לא נהיה תמימים. בנימין נתניהו לא מתכוון לשנות את דרכו בממשלה הבאה. האופציה היחידה שאנחנו נוכל להביא אותו, לשרת גם אותנו, את הצעירים, זה יהיו אנשים מנוסים, מכירים, יודעים את המטריה, שלא באו כל אחד ממקום שהוא בא, אלא צמחו בתוך המערכת הפוליטית, או צמחו במערכות ובמנגנונים שיודעים מה הם מדברים, ומכירים את הנושאים לעומק, ויוכלו לשנות פה משהו במדינה לטובת הצעירים. בשביל זה אני כאן, בשביל זה אני נלחם בשביל כולנו. מצטער שהערכתי, חבריי. תודה רבה. מכיוון שאנחנו עוד רגע... התחלנו מאוחר, ואני גם סטודנט כמוכם, ואם אני לא מגיע לשיעור של היום, כל הקורס שלי מתבטל, אז אני מבקש סליחה מראש, ב-11:30 אני אישית אהיה חייב ללכת. אז אם אתה רוצה להגיב, אחר כך נעבור לשאלות. אז נעבור לשאלות. אם למישהו יש שאלות מהקהל? כן. הכרתי חלקם מהאנשים למעלה, אבל את בועז לא פגשתי, רציתי לשאול אותך את זה באופן אישי, אבל אנחנו כבר פה. בתור צעיר שגם נמצא בפוליטיקה, אני רוצה להגיד לך שמה שעשיתם בנושא הפריירים והחיבור שלכם למפלגת התנועה רק מרחיק צעירים מהפוליטיקה. עכשיו, אני מאמין שהפאנל הזה יתכנס, לצערי לא באו עוד אנשים, אבל הפאנל הזה יתכנס כדי לקרב וכדי לאחד. ואני ארצה שתסביר גם כן אחר כך מדוע עשית את זה, אני אבקש ממך שתסביר. זאת אומרת, לקחתם איזושהי מחאה אותנטית לחלוטין של חיילים, השתמשת במשהו שכולם מתחברים אליו, זאת אומרת, תגיד צבא, 50-60% במדינת ישראל מתחברים אליו, ותרגמת אותו למקום 18 בתנועה. עכשיו אני אגיד לך, אם היית מקום שלישי בתנועה, וזה היה מראה לי שיושבת הראש שלך, חשוב לה שאתה תהיה בכנסת ותשפיע, אז הייתי אומר לך, אוקיי, אתה יודע מה? יש משהו במה שאתה אומר. אבל בעצם מה עשית? פעם הבאה שהפריירים ירצו להוציא אנשים לרחובות ומילואימניקים לרחובות, יגידו, אני לא אצא לרחובות. למה שאני אצא לרחובות? בסופו של דבר ייקחו את הכוח שלי ויתרגמו אותו.
כן, היא בכלל, היא מראה הרבה דברים שחשובים לה, אבל היא לא הנושא, אני מקווה מאוד שהיא תתפוגג, שהמפלגה הזו תתפוגג. אבל לי מה שחשוב, ואני בכוונה חוזר לנושא הפאנל ולא לציפי לבני, מה שחשוב הוא שבאמת אולי תסביר למי שיושב כאן או מי שיראה את זה בבית. מדוע בחרתם לעשות את הדבר הזה שפשוט מפורר מחאות, ובטח ובטח שמרחיק צעירים מלהגיע לפוליטיקה? אני יכול להגיד לך שהמחאה של מפלגת העבודה, נכון שהיו שם סתיו שפיר ואיציק שמולי, זאת אומרת, והם כיוונו מההתחלה, הם גם לא פסלו כששאלו אותם את העניינים הפוליטיים, אתם לא עשיתם את זה. אתם יצרתם קשר בזמנו עם קדימה ועם ביבי ועם ישראל ביתנו, הייתם בקשר עם כל המפלגות, ומשום מה בחרתם ללכת למפלגה שמעולם לא עשתה כלום בתחום הזה, חוץ מזה שהיושבת ראש שלה הצביעה בעד חוק טל. אז אני אשמח מאוד אם תוכל להסביר לנו מדוע. תודה, אני שמח על השאלה הזאת מאוד, ואני אספר לך הכי דוגרי את הניסיון האישי שלי ואת מה שזה. אף אחד לא לקח שום נושא ושום זה ושום זה, אתה יודע, דברים הם בסוף הם הרבה יותר... אני, כשהייתי חייל משוחרר, בן 21, נולד חוק טל. והייתי ילד, די מפגר האמת. ושבתנו רעב נגד חוק טל, 10 ימים. אני זוכר, הורדתי 15 קילו בשבוע. וגם היה המון בלגן, והיה זה, וכל המדינה השתגעה, ועוד פעם לא קיבלנו שום דבר. ומאז גדלתי, אתה יודע, והלכתי, ונסעתי, ולמדתי, ועבדתי, וזה וזה. והכל התחיל מזה שבוקר אחד, לפני חצי שנה, אני פתאום פותח את העיתון, ואני קורא ביבי נתניהו מתכנן להאריך את חוק טל, ההוא שלפני 12 שנה, שעבדתי רעב. ואתה יודע, הכי מבפנים, כאילו, התעצבנתי, אמרתי, מה נעשה? התקשרתי לחבר שלי, אמרתי, זה, הקמנו אוהל. וישבנו שם 2 אנשים, בהתחלה. והקמנו אוהל ואמרנו, זה לא מקובל עלינו, ואנחנו לא ניתן לזה לעבור, ועובדה, בגלל שזה היה כל כך נכון, לא בגללי. בגלל שזה היה כל כך נכון, אז באמת באו כולם, ובאו אנשים, ובאו זה. ואני אמרתי דבר אחד מהיום הראשון, אמרתי, הלקח שלי מהמחאה הגדולה, זה שאני לא מפחד להגיד זה פוליטי. זה אחוש הרמות הפוליטי. ובניגוד למחאה שכל הזמן לא הסכימה לקבל פוליטיקאים, אני אמרתי, כל פוליטיקאי שיבוא אליי לאוהל, יקבל ממני חיבוק ונשיקה וחולצה ותקליט, אם הוא יגיד שהוא נגד חוק טל והוא תומך בשוויון בנטל, ואני אתפוס אותו על המילה הזאת גם ביום שאחרי. ולכן כשבאתי לביבי נתניהו, אני לא אשכח את זה, היה מוצא שבת, אני באיזו מסיבה בגג בתל אביב, פתאום מקבל טלפון, ביבי נתניהו מבקש לפגוש אותך מחר ב8 בבוקר, דחוף. והייתי בטוח שעובדים עליי בכלל, באמא שלי, ובאתי לפגישה, והבן אדם מסתכל לי בעיניים ככה, אומר לי, אני אביא לשוויון בנטל, ואני מקים ממשלה של 94 חברי כנסת, ואני אעשה את זה, ואני אעשה את זה. והאמנתי לו. באמא שלי האמנתי לו. אני זוכר שיצאתי, התראיינתי ברזי ברקאי באותו יום, ואמרתי לו, אתה לא מבין, ראש הממשלה הולך לעשות שוויון בנטל, ראש הממשלה. הסתכל לי בעיניים, אמר לי, אני ביבי נתניהו גייס את החרדים. ואמרתי לו, אני זוכר אז עם גלעד ארדן, אמרתי לו, אם הוא יעמוד בהבטחה שלו, אני מתפקד לליכוד. וקיבלתי סתירה, ויצאתי פרייר, לא סתם. ומאותו רגע, באתי לציפי לבני, אני לוקח על זה אחריות מלאה, ועמדתי לה מאחורי הבית, מאחורי הדלת, ודפקתי לה בדלת, וכתבתי לה אימיילים מרגשים, ואמרתי לה, אני הבנתי שאם ראש הממשלה הזה לא יצא פה שום דבר. ויש רק דבר אחד שמעניין אותי כרגע, זה לנצל את ההזדמנות שיש את הבחירות הקרובות, על מנת להפיל את ראש הממשלה נתניהו, כי ממנו זה לא יצא. ושאני מסתכל על המפה, אז אני רואה את יאיר שאומר על עצמו שהוא לא ראש ממשלה, אז אני כבר יודע, אני כבר הייתי שם, אז אני יודע מה קורה, הוא ייכנס לממשלה של ביבי, ביבי יקים ועדת פלסנר, רק שהיא תיקרא ועדת עופר שלח, הוא יבטיח הרבה הבטחות, יהיה כאילו זה, ולא יקרה כלום. ואני מסתכל על שלי יחימוב, רגע, ראית חרדי אחד מתגייס? אז אני יכול להגיד לך שבחודשים... רגע, שנייה. אז שאלת אם ראיתי, לא, תן לי, אבל בחודש האחרון התגייסו 1,600 חרדים, התחילו הליך חיול,
אחרי שאין חוק טל, זה מה שקרה בינתיים, בלי קשר מה שקרה בינתיים לצעקות זה שאתם מפרים חוק. ולפופוליזם. אבל עזבו, זה בסדר, המצב. שנייה. זה אבל שאלת המצב. שאלה אחרת. בוא תגיד רק את האמת. ואז באתי, ואני רואה את שלי יחימוביץ', שזה לא מעניין אותה בכלל. ושגם באה ולקחה נושא של אני שונאת את העשירים, וזה האג'נדה שלי. ואני יודע, תאמין לי, עבדתי בניו יורק בוול סטריט, התפקיד שלי היה לגייס כסף ולהביא כסף אמריקאי להשקיע בישראל, בחברות ישראליות. ואני לא אשכח את זה, הייתי יושב מול כל הבלקסטון ובלק רוק וכל האלה, והם אומרים לי, ראש הממשלה שלכם כל היום רק אומר שהולכים להשמיד אתכם והולך להיות פה שואה. למה שאני אשקיע פה בכלל? אתם לא נורמליים. אז היא לא מדברת על שלום, היא לא מדברת על שוויון בנטל, ולכן אני, בשביל המאבק, באתי לציפי לבני ואמרתי לה, אני מתחנן עליך שתצאי ותבואי לפוליטיקה, כי אנחנו צריכים להחליף את נתניהו, ואת היחידה שיכולה לעשות את זה. ואמרתי לה, שנייה, ואמרתי לה, רגע, ואמרתי לה, ולכן גם, אתה יודע, לכן גם האמת יצאתי פרייר, ואני מקום 19. אמרתי לה, it's not about me, ולא מעניין אותי איזה מקום תתני לי, ואם תתני לי מקום בכלל. ואני רוצה שתרוצי, כי אני רוצה שנבנה ביחד האלטרנטיבה, כי האמנתי שנוכל ביחד, אנחנו ושלי ויאיר ועוד אנשים פה, לבנות גוש אחד גדול שיוכל להוביל למהפך. ולכן... הוא התייחס. אז את צודקת. אני רוצה... ולכן אני אומר, ולכן... לא, שנייה, רגע. אני באתי למופז, למשרד, ונתתי לו נשיקה ענקית מול הטלוויזיה, ואמרתי לו, יצאת גבר. אז אני אומר, מופז יצא גבר, אבל גם יצא נקניק, כי זה היה ברור שעובדים עליו. באתי לפלסנר ביום הראשון, אמרתי לו, עובדים עליך. נכון? בקיצור, ולכן מה שאני אומר לך, המאבק הוא לא... שנייה. המאבק אז הוא גבר. המאבק הוא לא של אבא שלי. המאבק הוא של אנשים שהאמינו בנושא, וגם יום למחרת, אחרי הבחירות, מה זה אני ניהלתי אותו? אני פתחתי אוהל, אחי. אני לא זה, נכון? נכון? ואני לוקח את האחריות, ואני מעניין אותי דבר אחד, איך באמת עושים שיהיה פה שוויון בנטל. לביבי אני כבר לא מאמין, אני מצטער. אותה זה לא מעניין. לא נכון. וזה הכל. טוב, אני רוצה להגיד משהו, אני לא רוצה לתקוף, ואני רוצה להראות... בסדר, בוא ניתן לאורן להגיב. אני רוצה להראות דוגמה אחרת. דיברנו פה על איחוד בגוש. אני מסתייג מהרבה דברים שבועז אמר, אני לא הולך לתקוף את מפלגות הגוש. אני באמת לפני שבוע חשבתי שיש פה הזדמנות היסטורית, לא אכפת לי, זה לא עשו עליכם, אל תגיד את זה. איך קוראים לך? שכחתי. רועי, לא עשו עלינו שוב סיבוב, זה לא עלינו, זה פה עניין משותף. ואני רוצה להגיד לך שברמת השטח והפעילים יש רצון מטורף שגם קורה, ואתה תראה בימים הקרובים כל מיני התפתחויות, לשיתוף פעולה בין התנועה, בין מרץ, בין העבודה, גם יש עתיד, בסדר. וזה קורה, ואני מקווה מאוד שעם ישראל ומדינת ישראל, האנשים יבינו טוב מאוד שהמצב של הגוש משמאל מרכז עדיין לא גמור, ממש לא, אפילו לא התחיל. כי אם מספיק שייצאו עוד 15% להצביע, וכיום כבר משנת 99, אנחנו ירדנו כל פעם מה-80% הצבעה לכיוון 62-63% הצבעה. מספיק שיבואו 80% הצבעה, או 75% הצבעה. אני מאמין שאפשר גם הבחירות החשובות האלה לעבור. גוש השמאל מרכז מקים את הממשלה הבאה, נקודה עובדתית. כבר היום הפער הוא בין 6 מנדטים לראש הממשלה שלי יחימוביץ'. ראש הממשלה שלי יחימוביץ' בצורה ברורה. יכול להיות עם אחר... יכול להיות. רגע, שנייה, חבר'ה, אני הייתי פה בשקט, שנייה. אני רוצה להגיד אבל משהו, רועי, לגבי מה שאתה אמרת, ואגב, האמירות האלה, יצאת גבר, לא יצאת גבר, זה לא משנה. אני לא ראיתי ממשלה כזאת גדולה של 94 חברי כנסת, שפשוט עשתה סיבוב באמת על כולנו. אז זה לא משנה שמופז, יש לו את הניסיון ויש זה, נמאס לנו כבר מאנשי הניסיון והקבלות. ובמפלגת העבודה יש אנשים, שילוב של אנשים כן עם ניסיון, אבל הרבה אנשים מצוינים, חדשים, כמו בן אדם שאני אישית מאוד מעריך, משה מזרחי, אחד האנשים שהכי נלחם בשחיתות במדינת ישראל, הקים את היחידה הזאת, בן אדם, או ברוורמן ועוד זה, ואני רוצה לענות לך, אבל הדבר, לא... אוקיי, בואו... אני רוצה להתייחס לדבר שאתה אמרת לגבי סלידה מהמערכת הפוליטית. לגבי מה שזה, ופה אני רוצה להגן על בועז.
רגע, בוא ניתן לו לסיים עוד דקה אני רוצה להגיד לגבי מה שאתה אמרת, ולמה נכנסתם לפוליטיקה. תראה, יש בעיה מאוד חמורה במדינת ישראל, ועלתה מהשאלה שלך. לא מבינים את המושג דמוקרטיה במלואו, ולא מבינים את המושג אופוזיציה במלואו, ולא מבינים לצערי את המושג פוליטיזציה. יש כזאת סלידה מהמערכת הפוליטית. אנשים אומרים, אל תעשה את זה פוליטי, אל תעשה את זה פוליטי. תעשה את זה פוליטי. מה זה פוליטי? כל דבר במדינה הזאת, מה שהקמנו אותה, מאז ההתיישבות הראשונה, מה שהקימו את פתח תקווה, מאז העלייה הראשונה, זה פוליטי. כשאתה הולך לשירותים זה פוליטי. בצורה הזאת יש אולי אמירה לא מפלגתי, אבל מה שבועז עשה ומה שעוד אנשים, גם אצלנו, סתיו ושמולי, זה לא משנה, נבחרתי, לא נבחרתי. הכניסה הזאת לתוך המערכות הפוליטיות בכל הספקטרום, כולל גם בצד שלו, שאני לא מסכים איתו, היא דבר הכי מבורך. כן, אנחנו צריכים להיות שם, לא להיות מקימי מעלים, לא להיות רק האנשים שצועקים ברחובות, להיות אלה שקובעים את המדיניות, זה הפחד הכי גדול. וכל מאבק שיש במדינת ישראל הוא פוליטי, זה כמו המושג שהורג אותי, לגבי אופוזיציה. אתם תשבו בממשלה, מה זה הדיבור הזה? יש בחירות. יש בחירות על אג'נדה, יש אלטרנטיבה על אג'נדה, וטוב מאוד ששלי עשתה את העברה הזאת, ביחד גם עם ציפי שהצטרפה לזה, ואמרה, זה או אני או ביבי. ככה זה היה פעם בחירות. ואני חייב להגיד ולהכות על חטא, מפלגת העבודה הייתה שותפה לעוול בעניין הזה של עשור של ממשלות אחדות, אחדות מזויפת, ממשלת שיתוק לאומית שלא מביאה לכלום. יש אלטרנטיבה, המושג אופוזיציה במדינת ישראל נשחק. זה טוב מאוד שיש אופוזיציה שנלחמת נגד הזה, כי מהאופוזיציה אתה הולך לממשלה. וצעירים צריכים להיכנס לתוך המערכת הזאת, ולהיכנס ולהיות שם בוועדות, במקומות, וכמו שאמרתי קודם, וזה טוב מאוד שבועז עשה את העניין הזה, כי אחרת הוא יכול להמשיך לשבת במעל. לצערי הוא קיבל רק מקום 19. אבל... רגע, בסדר. זה לא מחאה תמימה, אין כזה דבר מחאה תמימה. זה מלחמה. בוא ניתן לאחרים שצריכים לצאת. בסדר, רועי, בוא ניתן להם להגיב. אוקיי. חבר'ה, שנייה, אני רק רוצה להגיד משהו קטן. בוא ניתן לאחרים, רועי. בוא ניתן לאחרים להגיב, כי הם צריכים לצאת. הנושא הוא לא שלי. אני רק רוצה... בועז, בוא ניתן לאחרים להגיב. אני רוצה רק להסביר משהו נורא פשוט. בוא ניתן בבקשה לאחרים להגיב. תודה. חבר'ה, כשאומרים לכם שוויון בנטל, זה האיראן של המרכז-שמאל. כמו שביבי קשה לו לדבר על דברים, אז הוא אומר איראן, אז ככה זה שוויון בנטל במרכז-שמאל. זורקים את המילה שוויון בנטל ומתחילים לדבר על זה. אין שוויון בנטל. אני חבר מאוד טוב של יואב קיש, אני מכיר מאוד את מה שעשיתם שם, זה יפה, אני מההתחלה אמרתי לו, והסברתי לו את הנקודה הזאת בדיוק. אין שוויון בנטל, לא היה שוויון בנטל ולא יהיה שוויון בנטל. זה שבן אדם ילך לעבוד בבית חולים בנהריה, לא עושה את הנטל שלו שווה בשום צורה לזה שבן אדם משרת בגולני. זה... לא. זה חשוב מאוד, אבל זה לא שוויון. זה לא שוויון. בואו... חברים. בואו ניתן לו לסיים לדבר. חברים. יובל, בואו ניתן לרועי לסיים לדבר, שוויון זה כשכולם עושים אותו דבר. בואו ניתן לרועי לסיים לדבר, בבקשה. יפה. עכשיו, בואו ניתן לו לסיים להציג את הנקודה שלו. בבקשה. הסיפור פה זה שוויון בפני החוק. הסיפור פה הוא שוויון בפני החוק. וסבבה, אתם יכולים לתקוף אותי עד מחר, אני לא חושב, אין מצב, אף פעם, לא כולם יעשו את אותו דבר, זה לא יכול להיות, זה מצב שלא סביר. הנושא פה הוא שוויון בפני החוק, וזה נושא עקרוני ומהותי. כשיש כל מיני חוקים לכל מיני קבוצות של אנשים, וכשיש כל מיני חוקי מס לכל מיני קבוצות של אנשים, וכשיש כל מיני חוקים פליליים לכל מיני קבוצות של אנשים, אז מתחילה בעיה, כי אז אין חוק לאף אחד. היום יש מצב שאין חוק טל, כאילו יש שוויון בנטל, הצבא אמור לגייס את כולם בגיל 18, הוא לא מגייס חרדים, הוא לא יגייס חרדים גם, וגם לא יגייס אותם לשירות לאומי חובה. הוא מגייס חלק מהחרדים שמתגייסים ברצונם תמורת הרבה כסף וגם זה לא שוויון בנטל, כי הם מתגייסים למסלולי שירות שונים לחלוטין ממה שמתגייס בחור חילוני בגיל 18. בואו נגיד את הדברים כמו שהם. יש במדינה הזאת מצב שאזרחים מסוג מסוים בגיל 18 מגויסים לעבודות כפייה על רקע האמונה שלהם. יש אנשים שפטורים מלשלם את מס הדם הזה, ויש אנשים שמגויסים בחוק חובה לשרת ולסכן את החיים שלהם. הדבר הזה לא יכול להימשך.
הדבר הזה חייב להיות פשוט. אז או אם אי אפשר לגייס את כולם, אז שיחליטו שמשחררים את כולם, ואז לשנות בכלל את הפאזה של הצבא. אני אישית, מה זה? צבא מקצועי, לדעתי. זו דעתי. אוקיי, בואו ניתן, ברק, אתה רוצה להגיב? ברק, אתה רוצה להגיב לפני שאתם... את יודעת, זאת הדעה שלי, זו דעה שמותר להגיד אותה. שנייה, בואו... אני לא ידעתי שהרפובליקנים מתעסקים בצבא מקצועי. רועי, שנייה. אני מצטער, אני חשבתי שמותר להביע פה דעות שונות מהמיינסטרים. אוקיי. כן, אני בוא אשמח ניתן אם אפשר לברק להגיד משהו, כי אני לסכם. באמת צריך ללכת. משהו שהוא רלוונטי פשוט לפה, כי דיברו פה הרבה דברים על ייחודים ועל צבא מקצועי, באמת כל אחד נושא גדול בפני עצמו, ואני לא רוצה להתחיל להיכנס לזה. כחלק מהאג'נדה שלנו אנחנו פותחים מספר חזיתות, בעיקרן מרכזיות, 3 מרכזיות, ים המלח, גז וחיפה. אנחנו בקשר עם כמה גורמים שנמצאים פה, שעובדים בחיפה, על הקשר של משפחת עופר עם מה שהיא עושה פה, אם זה הזיהום או אם זה הניצול של כל מיני קשרים שיש להם בשביל לקחת מפה תשתיות. אתמול גם הייתנו פגישה, לי אישית פגישה, אם היה פה, ראיתי מישהו ממגמה ירוקה, אנחנו משתפים פעולה עם כל מי שאפשר, זה מה שנעשה, כל אחד לפי הכלים שלו, איך שהוא יודע לעשות. אנחנו טוענים שאנחנו אגרסיביים וישירים. אז אנחנו אגרסיביים וישירים, ומי שרוצה לעבוד איתנו אז יעשה את זה ככה. אנחנו מאמינים בחזיתות אזרחיות. המשמעות של זה שזה לא ארץ חדשה מגדירה שהיא לוקחת את ים המלח בחזרה למדינת ישראל, לאזרחים, ועושה שם חלוקה הוגנת יותר, אלא שיתוף פעולה בין כוח אזרחי שדורש לקחת את ים המלח, ושאנחנו עובדים איתו ביחד על זה. עם כל הכלים והיכולות שיש לנו. אם זה מימון מפלגות שאנחנו מקבלים, שיושקעו בזה, במקום משרדים ורכזי פעילים, שזה מוערך וחשוב, אבל לא לשם ינותב הכסף. אם זה יודע הכוח התקשורתי, כשאתה נמצא בתוך הכנסת אתה שופר גדול שמתחיל לשנות תודעה ומתחיל ללחוץ, אם זה חברי כנסת, אם זה עיתונאים, להתייחס לנושא. ואם זה משום הכלים, שוב פעם, הכלים הפרלמנטריים שקיימים אצלך, שבסופו של דבר אמורים להסתיים בחקיקה, יגיד פה רועי אחרי זה שיש לנו אפילו בעיית חקיקה, אולי אובר חקיקה, שעשרות, לא יודע אם עשרות 13,000, משהו כזה, יש המון חקיקה, 5-6% מהם באמת מסיימים את התהליך והופכים להיות חוקים, אפילו פחות מהם מיושמים. הם נשאבים לתוך חוק ההסדרים, או בעלי אינטרס מתחילים לשנות ולשחק איתם, בלי שאנחנו שמים לב, כל מיני תיקונים והצעות, תיקונים לחוק שמתקיימים, במקום שאנחנו נניע את התהליכים האלה קדימה. כי מי נמצא בתפר, מי נמצא בוואקום הזה? בעלי הון, בעלי אינטרס. אני מסכים עם בועז, לא כל מי שיש לו, לא כל בעל הון הוא איש רע, ממש לא. יש בעלי הון אדירים, ראויים, ציוניים, ישראלים, שאני יכול רק להוריד את הכובע על הפעילות שלהם, החברתית, הציבורית, על איך שהם עושים את העסקים. מותר לאנשים לעשות כסף, יש דרך, ויש את מי אתה פוגע בדרך. של מי? של מייקל אייזנברג. תעשה גוגל, מבנצ'מרק. הוא השקיע בנפתלי בנט אפילו. והוא מהצד השני של המפה. הוא טוען שהוא איש ראוי מבחינה כלכלית. מבחינה כלכלית, אני אישית לא פגשתי אותו, אז אני לא יודע, אני לא אומר את מי שאני לא מכיר. זהו, אני מודה לכם שהייתם ואתם נאלצים לסבול אותנו. תודה רבה. תודה לכם, אני פשוט באמת חייב לזוז לרכבת, ואם לא, אני מפסיד קורס. כן, בואו ניתן לעודד, כי הוא ביקש. בסדר. רק לעניין השוויון בנטל. יעיד על זה בועז, שהמפלגה הראשונה מהקואליציה, שאמרה שהיא תעמוד על העניין הזה שלא יחודש חוק טל, הייתה ישראל ביתנו. בסופו של דבר גם בית המשפט הכריע בעניין הזה, אבל אנחנו גם היינו עומדים על זה, ולא היינו... רגע. ולא היינו... ולא היינו תומכים בהארכת חוק טל, ועובדה שהוא גם לא הוארך. מאז שפקע חוק טל, 1,600 חרדים נמצאים היום בהליכי גיוס. אנחנו... אני לא... בג"ץ ביטל אותו וכבר לא הוארך, זה היה באוגוסט. בסדר, עכשיו, מאז 1,600 חרדים נמצאים בהליך הגיוס, ואנחנו באמת התנגדנו להליך שבו אין שוויון בנטל, כי כשאנחנו מדברים על שוויון בנטל,
תראו, בכל מחזור יש 7,000 חרדים. אני, בואו, חבר'ה, תסביר לי איך עם ביבי ושם כשיש, תעשה שוויון. אם תיתן לי להסביר, אני אסביר. אבל אם אתה לא נותן לי להסביר, אני לא יכול להסביר. אנחנו מדברים על זה שלא יכול להיות ש7,000 חרדים לא מתגייסים בכל מחזור, אבל גם לא יכול להיות ש30,000 ערבים לא מתגייסים בכל מחזור. גם זה לא יכול להיות. צריך להיות פה, אני לא חושב שצריך ללכת לסנקציות פליליות, ועל זה החוק שלנו דיבר, אבל אני לא מוכן שאנשים שלא נושאים בנטל כלשהו בשלוש השנים האלה, והם מתחילים את חייהם בגיל 18 ולא בגיל 21, כמו כל אזרח אחר, ייהנו מאותם קצבאות ומאותם הטבות שנהנה מהם כל אחד אחר מהמדינה, וזאת האג'נדה שלנו ועל זה אנחנו הולכים. והסיבה בסופו של דבר, הצעת חוק שלך עלתה להצבעה? היא לא עלתה להצבעה. הצעת חוק הראשונה שעלתה להצבעה הייתה הצעת חוק שלנו. ובסופו של דבר, הבנו שעם ה15 מנדטים של ישראל ביתנו, ואתה יודע מה, נהיה איתנו גם זה, אם היה לנו 17 ו18 ו19 מנדטים בכנסת הזו, גם לא היינו מצליחים להעביר חוק של שוויון בנטל, וגם אתה לא תצליח עם 5 ו6 מנדטים של התנועה, כשתרכיב ממשלה עם שלי יחימוביץ' שמתנגדת לגיוס חרדים. אנחנו עשינו את האיחוד של הליכוד ביתנו, בדיוק בשביל העניין הזה, כי כדי לקדם שוויון בנטל, אתה צריך להיות מספיק חזק שאתה מרכיב את הקואליציה, להגיד, חבר'ה, זה תנאי סף לכניסה לקואליציה, ירצו, ייכנסו, לא ירצו, לא ייכנסו, נמצא להרכיב את ה15 מנדטים הנוספים כדי להרכיב את הממשלה הזאת, כי יהיה ברור שאנחנו מרכיבים את הממשלה, וזה יהיה הוגן. ואם לא יהיו מפלגות גדולות כמונו, או שאנחנו לא נהיה מספיק גדולים, אז בסופו של דבר יהיה מקח וממכר, וכמו שאמר חברי כאן, נכון, יקים גוש השמאל ממשלה עם החרדים, ומה שהיה הוא שיהיה. אתמול אמר בוגי יעלון, זה מדהים הדבר הזה. גיוס חרדים וערבים בחוק זה טעות. הלו, מספר 3 ברשימה שלך. אוקיי, בואו ניתן ללירון, אחר כך יובל. שנייה, בואו. זהו, זה מה שאני רציתי להגיד. הגענו... אם אפשר, אם את יכולה, בואי תשאלי רק אם את יכולה להעביר ללירון ויובל. טוב, בואו. אתה רוצה לענות? יאללה, בואו נתקדם עם נושא השוויון בנטל, באנו לדבר על עוד דברים, בואו. אוקיי. יש לי כמה שאלות בכמה נושאים שונים. יאללה. יש לי כמה שאלות בכמה נושאים שונים. יובל, שנייה. קודם כל, נציגי המפלגות שנמצאים פה, גם ימין וגם משמאל, בעיניי זה המפלגות היותר מתונות. אתם מדברים פה על הצורך להצביע, וזה נורא יפה וחשוב, רק שמה שמעיד שמדינות דמוקרטיות, שיש בהן אחוז הצבעה מאוד גבוה, מעיד קצת על חוסר, דווקא על זה שהדמוקרטיה שם מאוד מאוד רעועה. אז זה שאחוזי ההצבעה במערכות בחירות הקודמות לא היו נורא גבוהים, אבל כן היו 60%, זה לא כזה נורא. אבל כן, זה דבר מאוד מאוד חשוב. לעניין השוויון בנטל שדיברתם עליו, אתם מדברים מאוד על הצבא וצבא ושירות לאומי. שוויון בנטל לא נשאר רק בצבא ובשירות הלאומי. הוא נשאר גם הרבה אחרי. כאילו זה כן, זה חשוב, זה ראוי, אבל וואלה, זה לא רק זה. זה עניין גם מי הולך לעבוד אחר כך, מי משלם מיסים וכמה, ואיפה הם לומדים. אז אני אשמח אם תגיבו על זה דבר ראשון. דבר שני, אף אחד מפה לא דיבר על דבר שהוא בעיניי מאוד חשוב, שזה עניין החינוך. מה? לא משנה, בעיניי, זה הפאנל שאני משתתפת בו, וזה אני שואלת, וכל אחד פה ציין את הדברים הכי חשובים שהמפלגה שלו זה, ולכן אני גם, ואף אחד פה לא הזכיר חינוך. מישהו פה, מי הזכיר פה את האוניברסיטאות? אתה הזכרת את האוניברסיטאות. עכשיו זה יפה מאוד, רק שיש מישהו פה אני אשמח לדעת מה למדתם באוניברסיטה, אני מתארת לעצמי שכולכם. משפטים? משפטים. אני רוצה לדעת,
משפטים ומינהל עסקים. יפה. אז אנחנו רואים פה תצוגה יפה של גברים, לבנים, אשכנזים, נכון? יש פה מזרחי? יפה. ספי. לא, אין צורך להתנצל על זה, גם אני אישה לבנה, אשכנזייה, לא בחרת, נכון. וכולכם, אבל מה שאני מנסה להגיד זה שאף אחד פה לא בא, רובכם לא מגיעים ממדעי החברה, וסליחה שאני מוציאה את משפטים ממדעי החברה, ומדעי המדינה כן, ולא מפתיע שאתם נמצאים בפוליטיקה שנייה, אין פה אף אחד שמגיע לא מתחום החינוך, ולא מתחום מדעי הרוח, בסדר, מארץ חדשה אני מקבלת את זה לגמרי, בסדר, אמרתי, מדעי הרוח. רגע, שנייה, מה שאני מנסה להגיד, וזו בעצם השאלה הבאה שלי, זה עניין של מה אתם עושים, מה אתם מתכוונים לעשות לטובת העניין הזה, לטובת התרבות, לטובת מדעי הרוח, ולטובת ערכים, שזה דברים שכן נמצאים ונשארים. היי. ואגב, מבחינת חינוך, אם אנחנו רוצים אחר כך לקדם שאנשים ילכו לאוניברסיטאות ויהיו משכילים ויהיו אנשים עובדים, כדאי להשקיע בחינוך בגיל הרך, כי שם זה הגיל שמתעצבים הדברים, ואף אחד מכם לא דיבר על זה, אני אשמח לדעת מה האג'נדה שלכם בכיוון הזה. ושאלה שלישית אחרונה, אתם כולכם גברים, אני אשמח לדעת מה העמדה שלכם, של המפלגות שלכם, בעניין של נשים. אל תדברו על הדרת נשים. זה לא העניין רק של ההדרה, של שילוב נשים. רגע, חייב לחזור. של נשים, של שילוב נשים בעבודה, בייצוג וביחס לנשים ולהגנה ולזה שנשים ירגישו בטוח גם לדבר, גם להתבטא וגם להרגיש בטוח ללכת ברחובות. ניתן ללירון וליובל להתחיל, כי הם לא הגיבו קודם. טוב, אז האמת שחינוך באמת, אני פחות בתחום הזה, כי באמת המפלגה שלנו יותר סקטוריאלית, מדברת על נישה של איכות הסביבה וכו'. אני לא רוצה להתייחס לזה, אני יכול להגיד לך מה כן בנושא החינוך. נושא החינוך, היות ואני גם מגיע מהאוניברסיטה, לנו מאוד חשוב נגישות תחבורתית של מוסדות לימוד, אוקיי? היום בארץ, מה שקורה זה שמקימים איזושהי מכללה קטנה, היא גדלה, פתאום הופכת להיות אוניברסיטה. הבעיה שלא זוכרים מה שיש מסביב לאוניברסיטה, לא זוכרים את התשתיות שצריך לייצר, אם זה תחבורה ציבורית, לא זוכרים את המגורים שצריך לייצר, אם זה מעונות. מה שקורה היום בעצם יש סוג של הישרדות, אוקיי? סטודנטים היום שמגיעים למוסדות לימוד, צריכים קודם כל אחד למצוא איפה הם הולכים לגור. עכשיו אני לא מדבר על אם זה חבר'ה שהם לא הגברים הלבנים, לומדי המשפטים כמו שאנחנו מדברים. בואו נדבר על חבר'ה שהם עולים חדשים שמגיעים לפה ולא שולטים כל כך בעברית וצריכים למצוא דירה להזכיר. בואו נדבר על חבר'ה מכל מיני מגזרים שאני לא צריך לספר לכם אם הם מצליחים או לא מצליחים למצוא מגורים. זאת אומרת, נכון להיום הבעיה הראשונה של סטודנט זה איפה הוא יגור. הבעיה השנייה שלו זה איך הוא יגיע ללימודים. נכון? עכשיו אני יכול להגיד לכם, אני הגעתי היום מרמת גן, מתל אביב, אוקיי? עזבו את הרכבת שלא מגיעה בזמן. אבל יש קו אחד שנוסע כל חצי שעה במקרה הטוב, ובמקרה הרע כל שעה שמגיע לאוניברסיטה. מה זה הדבר הזה? אוניברסיטה של כמה? 20,000 סטודנטים. הדברים האלה לא שמים לב אליהם ולא מתעסקים בהם, וזה בדיוק הדברים הגדולים שהמפלגות צריכים להתעסק בהם, שהם רואים אותם כדברים קטנים. נכון, אנחנו מגיעים לפאנל ומדברים על שוויון בנטל ועל דברים גדולים. אנחנו צריכים לזכור, אנחנו באוניברסיטה, זה הדברים שפחות מעניינים אותנו כרגע, נכון, הם חשובים, ונכון, אני מאמין שרוב המפלגות שיבחרו בנישה כזאת או בקונסטל... אין ספק, אני מדבר פה כרגע על הנושאים שרלוונטיים אלינו, אבל בואו נדבר על תחבורה ציבורית כמשל, לא כתחבורה ציבורית. הייתי בירושלים לפני שבוע. אתם יודעים איזה תענוג זה? אתה יורד מכל מקום, יש לך מטר מהמקום שאתה נמצא בו תחנת רכבת קלה, כל 4-5 דקות נוסעת. וואלה, אתה לא צריך אותו. אתה נוסע בתל אביב, יש לך את הטלופן. כל פינת רחוב אתה יכול להזכיר אופניים, לא בימים כאלה, אבל לזכור אופניים. לא בימים כאלה, בימים קצת יותר יפים. אתם יודעים איזה פרויקטים מדהימים זה? אז סבבה, חיפה זה עיר שיש בה קצת עליות, גם ירושלים, אז כנראה שהפרויקטים לא מתאימים, אבל אפשר לעשות פרויקטים אחרים. אבל אף אחד לא חושב על זה, אף אחד לא מוציא את זה לפועל. דיברו פה על חקיקה קודם. 70% כמעט מהחוקים, וזו סטטיסטיקה לדעתי שגם יובל יאשר, לא יוצאים לפועל. זאת הבעיה העיקרית שלנו במדינה, לא לחוקק חוקים. הבעיה שאף אחד לא אוכף את החוקים האלה, כי עוד פעם... כן, החלטות ממשלה. הבעיה היא שאף אחד לא אוכף אותם, וזאת הבעיה העיקרית שלנו, ובגלל זה אנחנו צריכים פרלמנטרים שידאגו גם שיאכפו את הדברי חקיקה ושידאגו שהמדיניות תיושם בפועל. נכון להיום רוב הפרלמנטרים רצים כל היום לנופף בכמה הצעות חוק הם עשו, לאיזה סקטורים הם דאגו, כל אחד רץ לחבר'ה שלו, בטח דיברו פה קודם על פריימרי, זה בכלל השיטה הכי רקובה, כי כל אחד יש לו את המעגל הקרוב שלו שהוא כל היום מנסה לסדר לו הצעות חוק ועניינים וסיפורים. דווקא השיטה של הפריימרי זוכרת את עצמה כשיטה הכי גרועה לבחירות.
ולא הייתי מתגאה כל כך בשיטת הפריימריז, אבל בכל מקרה אני חושב שהתחרות לא צריכה להיות מה חוקקנו ובאיזה מהירות חוקקנו, אלא איך אנחנו מיישמים לפועל את ההחלטות שבאמת מתקבלות, ואיך אנחנו דואגים לסקטורים שלנו. חבל לי באמת שאנחנו מגיעים פה לפאנל באוניברסיטה ולא מדברים על הנושאים לצעירים. תחבורה ציבורית, איך אתם עוד שנה או שנתיים מסיימים את התואר, ואיפה אתם מוצאים דיור, אוקיי? אני לא חושב שכולכם רוצים לגור רק בקיבוץ מעגן מיכאל, למרות שזה נחמד מאוד שמה, אבל בערך נכון להיום זה המקום היחיד שאתם יכולים למצוא בו דירה במחיר סביר. וגם זה הלוואי. ואני חושב שאנחנו צריכים לדבר על איך אנחנו מאבים את הערים, איך אנחנו מייצרים תחבורה ציבורית בתוך הערים שתהיה רלוונטית אלינו, איך אנחנו מייצרים מצב שבו אנחנו נוכל להמשיך לגור בעיר שההורים שלנו גרו בה וגדלנו בה, איך אנחנו מייצרים מצב שיש לנו היום תוכנית מדינה, אוקיי, דיברנו על החלטות, תוכנית מדינה, תמ"א 38, יכולה לחול בכל הארץ וחלה במספר בניינים מאוד זעום, רק במרכז תל אביב וקצת בפריפריה. התחילו כי המחירי נדל"ן עלו, אני לא חושב שהקטליזטור... מה זאת אומרת? כן, את יודעת כמה בניינים בארץ עברו תמ"א 38? את יודעת כמה בניינים בארץ עברו תמ"א 38? פחות מ1,000 בניינים. את יודעת כמה... נתתי את הקצנה, שסיימו כבר תהליך. פחות מ1,000 נמצאים בתהליך שהם ברמה של היתרי בנייה, אוקיי? יש פה מאות אלפי יחידות דיור בארץ שיכולים להכשיר בתוך הערים, על הבניינים שההורים שלכם גרים בהם הישנים, שלא נדבר על זה שהבניינים האלה ותושבי תל אביב וחבר'ה שמהמרכז ידעו את זה הכי טוב, בזמן מתקפת טילים אין להם איפה להסתתר והם נאלצים כמו עכברים לעמוד בחדרי מדרגות כי אין להם אפילו ממ"ד תקני, שלא נדבר על זה, ולכן צריכים לדבר על הנושאים שרלוונטיים אלינו. אני חושב שזה הנושא שצריך להיות בפאנל. חינוך זה נושא חשוב, אבל כמו שאמרו פה היה פאנל כזה, ואני חושב שכולם יכולים פה לתת איזה דקה הזה, אבל אני לא חושב שזה נכון שנלך לנושאים האלה. חשוב שאתם תשאלו שאלות על איך אתם הופכים... אוקיי. אני מכיר את מצב החינוך. על החינוך היה פאנל קודם. עצוב מאוד. בסדר, אבל חינוך... עצוב מאוד, ועדיין גדעון סער בא ואומר שאנחנו... ועוד מעט יבוא יושב ראש ועדת החינוך לדבר על הנושאים האלו. טוב, אז מי לוקח את התשובה פה? אוקיי, יובל יש לו עוד את זכות הדיבור, ואחר כך ניתן לכל אחד לסכם. אז אני אדבר ואני כבר אסכם ואתם תסלחו לי, כי גם אין לי רכבת, אבל אני גם כבר צריך לצאת. תראו, חבל שלא הייתי לגמרי קשובה, כי באמת התחלתי לדבר על תחומים שקשורים להשכלה ודיור, אבל אני ארחיב על השכלה גבוהה. כי אני מסכים, שמעת? אוקיי. תראו, הבעיה המרכזית שלי עם ההשכלה הגבוהה בישראל היום, שהיא לא באמת נגישה לכלל האוכלוסייה. עכשיו, זה לא, היא אמורה, את טועה. כי בעבר, בואו, זמנים משתנים. בעבר, 12 שנות לימוד הספיקו כדי שיהיה לך את הכלים להצליח בחיים. אנחנו בעידן שונה. אנחנו בעידן שבו ישראל היא לא מדינה שיש בה הרבה תעשייה, אין בה הרבה מלאכה זהירה, אין בה יכולת לאנשים להתפתח, כי זו החברה, זו הכלכלה הישראלית. אנחנו לא נצליח לשנות אותה כרגע, אולי אפילו לא צריך לשנות אותה. זה כבר שאלה אחרת. זה דרך כלל אחד היתרונות של כלכלה קטנה, שיוכל להיות יותר ממוקדת בנושאים שדורשים ידע ותחכום יותר, ודורשים השכלה גבוהה. תואר ראשון הפך להיות תנאי סף. את יודעת מה? לכי תראה אפילו פקיד בשירות המדינה. היום רוב הפקידות בשירות המדינה, שזה לא דברים שעכשיו לתכנת איזשהו, לא מתכנת הייטק דגול, עדיין דורשים תואר ראשון בקבלה לתפקיד. עכשיו, איך אנחנו יוצרים את הנגישות הזאת להשכלה גבוהה? אנחנו יוצרים אותה פעמיים. פעם אחת על ידי זה שאנחנו מורידים חסמים, והחסם הגדול ביותר עבור היום להשכלה גבוהה, ואני יודע שאני מדבר מול סטודנטים שעברו את החסם הזה, זה הפסיכומטרי. חייבים לבטל את הפסיכומטרי, אפרופו עוד הצעת חוק שהגשתי. הדבר השני זה הנגישות הפיזית. אמר פה בצדק חברי לפאנל שהנגישות הפיזית היא קשה היום, קשה לסטודנטים להגיע בתחבורה הציבורית, היא בלתי יעילה. התחבורה הציבורית גם בירושלים, כי ירושלים לשעבר זה מאוד נחמד, אבל זה עדיין לא פותר את הכל, כי יש רק קו אחד של הרכבת אני לא זוכר איך קוראים לה, סיטיפס הזה, אני לא זוכר איך... דרך אגב, העיר הראשונה שעשתה את זה היא חיפה, כרמלית. גם זה צריך לזכור. הרבה אחורה. איך אנחנו יוצרים את זה? קודם כל, אנחנו מורידים את המחירים לסטודנטים בהגעה ממקום המגורים לאוניברסיטאות. דבר ראשון. היום יש מופז כשר תחבורה התחיל עם זה, הוא קבע 50% הנחה לסטודנטים בתחבורה ציבורית. אנחנו רוצים לקבוע
הנחה מלאה ובכל אמצעי התחבורה הציבורית, על מנת שאת הבעיה הזאת של נגישות נפתור. נגישות פיזית זה גם אחת הבעיות. מעבר לכך, אנחנו רוצים גם שסטודנטים יהיה להם יותר קל, שיוכלו להתמקד בלימודים ולא יצטרכו כל יום לרדוף אחרי השקל. אנחנו רוצים לקבוע שסטודנטים ששירתו בצבא פטורים לחלוטין משכר, שירתו בצבא, כמובן שירות אזרחי כנ"ל, אז אני מתנצל לפעמים אני שוכח את זה, אבל הכוונה לכל סוגי השירות, אינם משלמים שכר לימוד אוניברסיטאי כמובן, ונהנים מהטבות מוגדלות בהנחות לארנונה. מדובר בסך הכל ב3 שנים. חוץ מזה הם מקבלים הלוואות למי שאיננו באוניברסיטה, אלא במכללות, הלוואות מדינה מלאות על גובה שכר לימוד, שהם מתחילים לשלם אותם 5 שנים אחרי סיום הלימודים. אני רוצה להגיע למצב שכל אחד שרוצה להגיע ללימודים אקדמיים ומתכוון באמת ללמוד, מקבל את האפשרויות. שלב הבא, יש פה חבריי לפאנל, רובם שמעתי משפטנים ועורכי דין, הם יספרו לכם שכמו הרבה מקצועות שדורשים מבחני קבלה על מנת לקבל למקצוע, כמו פסיכולוגיה, כמו חשבונאות, כמו משפטים, כמו רפואה, תקופת הלימודים היא תקופה אינטנסיבית, הם יספרו לך בוודאי שמשך 2-3 הם לא יצאו מהבית, ממה הם יתקיימו? אנחנו רוצים לקבוע שכאשר אתה הולך למבחנים, אתה באותה תקופה של הלימודים, פעם אחת בחיים, מקבל שכר מינימום המדינה, למשך 2 חודשים. אוקיי, לצערי לא יהיה לנו זמן בשביל זה. לא. יהיה זמן לכל אחד להגיב. בכל מקרה, יובל, בוא נסיים את מה שהתחלת אני מסכים איתך עם האמירה שעובדים בשנה-שנתיים הראשונות מקבל שכר לא ראוי. בעיניי זה נובע מאינפלציה נוגה, בכל מקרה לא יהיה זמן להגיב לזה, אז בואו ניתן לו לסיים את מה שהוא התחיל ולסכם. כן. יובל, בוא תסיים בבקשה, יובל. אז בואי, תראי. יובל, בוא סכם בבקשה. בוא סכם בבקשה ונסיים. אז אני אענה לך ואני אסכם. המדינה לא יכולה לקבוע את השכר בשוק הפרטי באופן מעבר לשכר המינימום, ולכן היא מדריכה, תני לי אבל לסיים. היא מדריכה איך בחר במקצוע, ובאמת אנחנו יודעים שבשנים הראשונות האדריכלים, דרך אגב, בפסיכולוגיה צודקת, כי זה בשירות הציבורי בדרך כלל, צריך בהחלט פה לעלות את שכר, ואני שמח שהעלו את שכר העובדים הסוציאליים, העלו דרמטית את שכר המורים בשנים האחרונות, וזה עדיין רחוק מלהספיק. בסדר, אוקיי. אני יודע. מה לעשות, אני יודע. ומכיר את המספרים, ואמרתי, זה רחוק מלהספיק. אבל איפה אנחנו יכולים להתמקד? איפה אנחנו יכולים להתמקד? אנחנו יכולים להתמקד, לא, תתני לי גם לסיים. ואני מבקש, אני מקשיב לך ברוב קשב, תאמין לי, אני מכבד אותך והשאלות שלך מצוינות, אבל תני לי גם לענות לך. איפה אנחנו יכולים להתמקד? אנחנו יכולים להתמקד בזה שאנחנו מאפשרים לציבור העובד גם להתקיים. אז אחת האופציות זה להעלות את השכר, אופציה שנייה היא להקטין את ההוצאות. אופציה שלישית היא להקל עליו במקומות שבהם יש לו היום הוצאה גבוהה ולחסוך את ההוצאה הזאת. לדוגמה, יום לימודים ארוך. זה דבר שמונהג בחלק מהמדינה, לא מונהג בכולה. מה מאפשר יום לימודים ארוך? מאפשר, למה דרך אגב בפסיכולוגיה, אחת הסיבות שם היסטורית המחירים היו נמוכים, כי בדרך כלל זה המקצוע של נשים, לצערי, אני לא מדבר טוב או רע, זה היה היסטורית, ונשים בדרך כלל עבדו במשרה חלקית, כי הם היו צריכים לחזור הביתה מהר, להוציא את הילד ב-12-1 מהלימודים, ולכן היסטורית, אם תבדקי את זה, השכר היה נמוך. אנחנו חייבים לסיים, אז אם אפשר להעביר לאחרים. על ידי יום לימודים ארוך, על ידי צהרונים, שהאישה תוכל לצאת ולהמשיך לעבוד כמו כל אדם שצריך לעבוד עד 4, 5, 6, כי יהיה לה את האפשרות, כי הילד יש לו, המדינה מטפלת בו. היא לא תצטרך לרוץ הביתה מהר, השכר יעלה בהתאם. אז איך עושים את זה? היום יהיה לך ילד צהרון, זה דבר בלתי אפשרי לממן, כי כפסיכולוגית ייקח לך יותר מחצי מהשכר. אם המדינה תממן את זה, יהיה לך אפשרות להמשיך לעבוד ולפתח את הקריירה שלך ולהצליח גם כאימא צעירה. בזה אני רוצה לטפל. אוקיי, תודה. ניתן רק אם אפשר לסכם כל אחד בשני משפטים ממש, כדי שלא יצא מצב שתדברו הבמה תהיה ריקה. אני אעשה קצר, תאמין, אני פוליטיקאי מתחיל, אני עושה את הטעויות הקריטיות שאני מקצר ולא מעריך. מה שמך? נוגה, אהלן. אני התעקשתי לחזור בגלל ששמתי לב שדיברת כמה דברים שאני מאוד רלוונטיים אליי, באמת אני אעשה קצר. אחד לגבי העובדה של גברים נשים. אצלנו בתוך המפלגה, ברשימה של ארץ חדשה, למרות כל מיני לחצים שכל מיני אנשים שרצו להגיע ולהצטרף ותשנו ותעשו ככה, כי אם לא אני לא מגיע, אצלנו זה הולך בריצ'ראץ'. גבר, אישה, גבר, אישה. הגבר הראשון כי הם פתחו את זה, הם התחילו עם זה. גבר, אישה, גבר, אישה, גבר, אישה. אם תלך אישה, זה לא יצטמצם לגבר גבר, תיכנס אישה באמצע. אז אצלנו, אני מניח שאנחנו באמת מנסים ליישם איזשהו שוויון שמה.
מעבר לעובדה, אני אישית הייתי מהמקימים והיוזמים של תנועה שנקראת הלא נחמדים. אני אשכנזי היחידי בה. כולם אזרחים שם. היא באה לדבר על צמצום פערים בין מרכז לפריפריה, שזו מילה מכובסת, למי שלא רוצה להגיד, צמצום פערים בין האשכנזים לכל השאר. יש פירמידה כזאת. אני מצטער אם אני מקומם פה מישהו, אפשר לדבר על זה. מזרחים, רוסים, אתיופים, ערבים, ככה כל השרשרת. שרשרת המזון. למי שיש ספק, הייתי גם מורה לפני שנה, לכיתות א' ב', ולפני זה הייתי מורה לנוער בשירות מבחן. כיתות א' ב' זה הרבה יותר מסובך, הרבה יותר קשה. ואוניברסיטה זה סוף התהליך. הסוף של הסוף של הסוף של התהליך זה להגיע לאוניברסיטה. קודם כל אנחנו מתחילים באלף ב', וזה מאוד קשה. ויש שחיקה בשכר של המורים, כי זה הופיע גם בעיתון לפני יומיים. ואני הייתי עובד קבלן, וזה ביזיון, כי יש לי הרבה חברים מורים. ואיך שאנחנו מתייחסים היום, והמדדים בכלל שאנחנו נותנים למורים, הם בלתי ראויים בעליל, כי אנחנו מלמדים את הילדים כאילו הם איזשהו בנק של ידע שהוא כמעט לא רלוונטי הרבה פעמים, רק בשביל שבסוף נקבל איזשהו מענק מוטיבציה שנרגיש טוב עם עצמנו. מורים אמיתיים יודעים שזה לא שווה כלום. מורים אמיתיים, ואני מכיר הרבה כי זה חלק מהדור שלי, משקיעים לא בשטויות, אלא משקיעים בגיאוגרפיה בסיסית ובערכים, שם אנחנו צריכים למדוד את זה, בערכים, בסולידריות, בכאלה דברים, שהיום מאוד מאוד קשה לנו לעשות. אני למדתי פסיכולוגיה, אני כאילו השתולה שלי למעשה, בוא נדבר תכלס. אז אני למדתי מדעי החברה, נשים, גברים, מה שאני זוכר, חינוך, מה שדיברת, לא שמעתי את השאלה הראשונה, ואני רוצה לכבד את השאר, אז אני אתן להם גם. אז לא, אני אתן להם גם, כי הם לצערי, זכותם גם. ניתן לבועז ראשון, אחר כך כל אחד ממש במילה אחת, ונהיה חייבים לסיים. תודה. טוב, נוגה, אני באמת במילה אחת. אני מסכים איתך עם כל מה שאמרת, ואנחנו יכולים לרדת מאוד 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 ספציפי, אבל אני חושב ויותר מהכל בבחירות, אנחנו כן חייבים את הראייה המקרו. ואנחנו כן חייבים להבין שהכל קשור להכל. כי את כל כך צודקת בזה ששוויון בנטל, למשל, זה בכלל לא צבא. שוויון בנטל זה באמת איך כולם הולכים לעבוד פה, וכולם משלמים מיסים, וכולם הם חלק ממה שקורה פה. ולכן אין צדק חברתי בלי שוויון בנטל. ויותר מהכל, אין דרך להגיע לכל הדברים האלה, ולהשקיע בחינוך דבר ראשון מהגיל הרך ואת כל הדברים האלה, אם אין תהליך מדיני שנותן אופק למה שקורה פה. אם אנחנו כל הזמן רבים עם העולם, במקום ללכת עם העולם בשביל לעשות פה משהו, אז לא יהיה לנו צמיחה. זה הכל בסוף, ועל זה הבחירות. על סדר עדיפויות. וזה מה שכל כך עושה אותי חולה מהמערכת הזאת, כי הפכנו להיות פה כל אחד עם אג'נדה. כל אחד עם נישה משלו. הוא רק שונא את האברכים, והוא רק שונא את העשירים, והוא רק שונא את ההון שלטון, והוא רק שונא את הזה, והכל קשור להכל. והכל מתחיל. הכל מתחיל. מאם יש סיכוי להוביל להסדר פה, ולאן המשאבים שלנו, ולאן הראש שלנו, ולאן האנרגיות שלנו הולכים. אם למלחמות, ואם לריב עם כל העולם, ואם לבנות מדינה שהיא באמת כולה סביב צבא, או אם לעשות כל מה שאנחנו יכולים בשביל להוביל להסדר, כי ברגע שאנחנו יודעים שאנחנו הולכים להסדר, אז אנחנו יודעים שאין טעם להשקיע במקומות שלא יהיו פה עוד מעט, ולבנות שם מדינת רווחה במקום פה, ולעשות שם חינוך לגיל הרך במקום פה. וברגע שאנחנו לא הולכים להסדר, ויש לנו ראש ממשלה שמוכן לעשות הכל בשביל להימנע מלהגיע להסדר, אז הוא משלם את המחיר, אז איך הוא מחזיק את זה? על ידי זה שהוא משלם לסקטורים שהכסף הולך אליהם במקום אלינו. ולכן עם כל ובאמת, אני אשמח לדבר איתך ונדבר על כאילו תוכניות ספציפיות של הכל ובמדיניות, אבל בסוף זה על מקרו, זה על זה שבהגדרה מגדירים שתקציב החינוך הוא יותר אם לא שווה לתקציב הביטחון. ואת זה לא יהיה אפשר לעשות אם אין תהליך מדיני. ולכן הבחירות האלה באמת, זה הדבר שאולי אני חושב הכי חשוב. בסוף, שאנחנו בקלפי עם היד הרועדת הזאת בפעם ב4 שנים, אנחנו צריכים לחשוב what is it really about. מה באמת הסיפור, מה הנושאים הבאמת חשובים, שהם החזון, שהם אלה שיקחו אותנו והם אלה יובילו לשאר. והכל קשור להכל. אין צדק חברתי בלי שוויון בנטל, ואין שוויון בנטל בלי לשנות שיטת הממשל, ואין את כל זה בלי תהליך מדיני.
אין. ולכן היינו אמורים להיות גוש אחד גדול שמביא את כל הדברים האלה ביחד, ולא כל אחד להתרכז בנישה שלו. ולכן עדיין לא מאוחר, וזאת ההזדמנות לעשות את זה. ולגבי נשים, מאוד מאוד חשוב, אני קודם כל תומך בציפי, ורוצה הסיבה המרכזית שאני רוצה שציפי תהיה ראש הממשלה, זה בדיוק בגלל זה. כי בסגנון שלה, שהיא מביאה בעיקר מזה שהיא אישה וכזאת אישה, אני מאמין בדרך המשא ומתן שלה, ואני יודע שיום אחרי שהיא נבחרת, היא מביאה לפה את אובמה, והיא מביאה לפה את כל העולם, והיא עושה משא ומתן בסגנון שאישה יודעת לעשות יותר טוב מאיתנו לדעתי, ולהוביל להסדר פה. אבל כמובן שכחלק מזה אין דבר כזה שאישה תרוויח פחות מגבר, ולא משנה מה, ואין דבר כזה שיהיו פה אפליות במגזר הציבורי, ואין דבר כזה שיהיו פה, כמו שהיא אומרת, אישה לא סוגרת לך ברחוב, למה? כי זה... למה אישה ראשונה? איפה? ציפי לבני האישה הראשונה ברשימה. אתה רוצה שאני אתחיל לסכם? אוקיי, אני מתנצל, אבל אנחנו, לכולם כל הזמן יהיה עוד מה להוסיף ומה להוסיף, אז אנחנו נסיים עכשיו, ותודה רבה לכל מי שהגיע. תודה רבה.